התחלנו, מה קורה לידור, איך אתה? מה נשמע? על החיים היפים. שנייה אני אסביר לחבר'ה בבית. איתי לידור איכן, סטנדאפיסט, לדעתי מאוד מצחיק, בערך שנה וחצי, נכון? כן. ואתה מורה למשחק. כן, אז שאתה אומר את זה ככה, זה כאילו נהיה טייטל כזה וזה, כן? לא, לא למשחק, אמרנו לתיאטרון. לתיאטרון, כן. לתיאטרון. לתיאטרון. מתפרנס. זה לא הטייטל העיקרי, בעיקרון כאילו, אני משתדל שהטייטל העיקרי יהיה סטנדאפיסט, אבל כן. דרך אגב, אני גם אמרתי לך את זה לפני, אנחנו עושים הכל ברוח כלילה, אני נגד הפיסי קולצ'ר, הם יכולים ללכת חפש, ושים לב, כמה דברים שתדע, קודם כל יש לנו קהל, אני הקהל. ערב טוב. ערב טוב. ואל תתבייש להגיד בדיחות שהן לא כאלה טובות, מקסימום יש את הצליל הבא. אוקיי, מעולה. מבין, זה לבדיחות אבא למיניהם. לצורך הדוגמה, שים לב, קוראים לי בת, קוראים לי בן כי אני לא בת. גם את זה אני הרסתי, אתה מבין? גם את זה הצלחתי להרוס. מה קורה לידור, איך החיים? וואלה, החיים סבבה בגדול, כאילו, אתה יודע, חוץ ממה שלא... חוץ מהמציאות, כאילו. חוץ מה... כן, המלחמה האינסופית, כן, ברוע. אנחנו אנשים שלוחמים ברוע. אתה, יש שמועות שאתה בלילות שם עליך גלימה ו... ויוצא, כן, אבל אני מעדיף שזה ייגנז. סליחה, זה קטע שאנחנו נחתוך כמובן. לא נספר לחבר'ה שאתה שם גלימה. ותחתונים על המכנס, כמובן. כמו שנהוג. כמו שנהוג. אני לא מפר... כן. ומה, אני אגיד, אני אספר לחבר'ה בבית, אני ממש ראיתי איזה סט שלך בקאמל, אותו ערב, לי הורגש, עוד פעם, זה היה במה פתוחה, שרוב החבר'ה היו כזה ממש חובבנים וזה, ואתה ממש שמעו את הצחוקים, היה ממש כיף, היה מעולה, ואמרתי, בוא נראה, הוא מצחיק, נביא אותו. איזה כיף. וכן, זה כיף לי גם להגיד לך, אני אספר לחבר'ה בבית שאתה גם החמאת לי לפני, כמו שנהוג. חשוב להחמיא לי לפני. בוודאי. יש פרק, האמת, שזה חבר ממש טוב, זה היה לו מזמן, שהוא הרגיש יותר מדי בנוח. אני אוהב שמרגישים איתי בנוח, ואין לי בעיה שעורדים עליי ועורדים. אבל לא היה כזה, תשמע, יא זין, יא קוקסינל, יא זה, אני רק פותח עליי, הפרק נגנז, ולא בגלל המילה קוקסינל. אנחנו, דרך אגב, אסור להגיד את המילה הזאת. זה הוא אמר, פשוט. מה פתאום, רגע. אני אצנזר את זה. מה הורים במקום קוקסינל? כאילו, איך זה... אתה יכול, מה שאתה רוצה, אתה אל תגיד קוקסינל, אל תגיד נשים שמנות, ואל תגיד קושי. לא, למרות שלי מותר, כאילו. לא יודע אם על נשים, אבל בעצם גברים שמנים מותר. לא, אתה יודע, אני נגיד הייתי ילד שמן, וזה גם איזה משהו שהוא יושב עליי, וזה גם כאילו יש לי קטעים על זה. כאילו בקטנה, האמת לא יותר מדי, זה פאנץ' טיים. ומורגש לי שכאילו נשים שמנות זה רגיש, גברים שמנים, כאילו פחות. כן, בכללי, כאילו, גברים יותר על הזין כזה, כאילו... מה הקטע? למה אתה חושב שזה ככה? כי נשים הן בחייניות, סתם. למה סתם? קודם כל... זה כאילו, אתה יודע, הסתם ישר מגיע כזה, סתם, לא, בלי פוליטיקלי קורקט. אני אסביר לך, אצלנו כל מה שאנחנו אומרים, אנחנו מתכוונים לכל מילה. בדוק. לא, אבל באמת, בתכלס, אני, הנה, אני אגיד, אין בעיה, אני יודע שאתה התלוצצת, אני באמת ובתמים חושב שנשים הן בחייניות, ובאופן כללי גם לא מצחיקות. ששמע. לא, סתם אני נהניתי מהתגובה שלך, זה מי שרואה ביוטיוב, חוגג עכשיו, זה... כן. לא, האמת שהיו פה גם אורחות ומאוד מצחיקות ומכל הסוגים. היה גם, דרך אגב, היה ג'וני יהודה אלעתי, בחור מאוד מצחיק שהוא נולד כבחורה. גם הכל, אחי, מה שאתה לא רוצה. אתה מבין, זה כאילו הוכחה שאנשים לא מצחיקים, אני רצה להיות סטנדאפיסטית, שינוי מין. כן, והאמת שהוא מאוד מצחיק, אולי בנות, שנו את המין, אולי זה יעזור. לא, כי האמת שקרה לי לא מזמן, בגלל זה אני לא אחשוף שמות וזה, שהייתי באיזו הופעה, והייתה איזו מופיעה מאוד מוכרת, אחי, ים עוקבי, מה שאתה לא רוצה. אחי, לא, זה היה פשוט ביזיוני. כאילו, עוד פעם, אני לא אומר כל אנשים, זה היה לא נעים. קרה לך, עזוב מופיעה, עזוב מגדר, מעניין לי את הביצה. קרה לך כאילו פעם אתה מבין מה אני אומר? שאתה אומר, בוא נע, אני ראיתי באינסטגרם, בוא נע, הוא מצחיק, וזה, ופתאום אתה רואה כאילו משהו לא נעים לצפייה, כאילו ברמה, ממש קיצוני.
כן, לא חשוב שמות, אבל נתקלתי, לא, יצא כן. לי לראות כזה, בגלל שאני כאילו כל הזמן רואה סטנדאפ וזה, אז מציעים לי היוטיוב וזה, וראיתי איזה ספיישל של סטנדאפיסטית, 45 דקות. הנה, למה? טוב, אוקיי, אוקיי, כן. 100% לא מצחיק, עכשיו כאילו, לא בשביל השורה, כאילו, כל התגובות גם כאילו קוטלים אותה וזה, ואני אומר, בוא, איזה אומץ צריך בשביל זה קודם כל, אבל זה גם קצת חוסר מודעות. כן. כאילו, עכשיו לא, לא קשור כאישה, יש גם הרבה גברים לא מצחיקים, עכשיו... כן. גם אני לפעמים עולה לבמה ולא מצחיק, אבל הקטע של... קורה לכולנו. להעלות את זה לרשת ולהגיד, תראו איזה מצחיק זה, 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 זה מה שאני לא מצליח להבין. אני מבין אותך. אני נגיד, היה לי... כאילו אני מעלה תכנים משלב מאוד מוקדם בקריירה, באתי להגיד. קריירה. אבל כן, ובמודעות, במודעות אחי שכאילו, תשמע, אני רואה את הסטנדאפ כדרך חיים, אחי. אני מבחינתי, הלוואי, חלום שלי, תן לי להמשיך את זה גם עוד 30 שנה. סבבה? מה אכפת לי אם יראו? הנה, זה איך שהייתי כשהתחלתי. כל בסדר. וזה לדעתי מדהים, אפילו יראו את השיפור. יש לי נגיד... בדיוק, אבל זה נגיד בפרספקטיבה, אם עכשיו אתה כאילו, יש לך קטע שאתה אומר, מה זה אחר? כולי שאני גם אגנוז. פתאום שאתה מצליח וזה, ואז כאילו, בואו תראו איזה מאפן הייתי. כן. אבל בזמן אמת, כאילו להגיד, זה טוב, כאילו, אותה סטנדאפיסטית שאתה... אני מבין מה אתה אומר, כן, כן, כן. הרגיש לי, כאילו היא אמרה, שילמתי לצלם, אני מעלה את זה. כן, זה קורה לפעמים, שאנשים אומרים, וואלה, הוצאתי ים כסף וזה, אז הם כאילו בכוח, אחי. מה, הדביקה הרבה צחוקים, אני סתם זקרן, כאילו. לא, לא הדביקה. לא יודע, האמת, איך השיגה הרבה קהל, כאילו, זה היה יחסית כזה... האמת, זה, כן, זה, אתה יודע, זה שמתי לב, זה, אני לא יודע אם שמת לב לזה כבר, שכאילו להביא קהל, זה קצת מקצוע בפני עצמו. לגמרי. ואם יש לך את זה, זה כבר רוב העבודה. כאילו, זה רוב העבודה, אחי. אתה יודע, אם אתה מביא בכלל קהל שאוהב אותך, זה בכלל. זה בכלל, אחי. ואתה יודע מה מוזר, האמת אתה מזכיר לי, כי יש גם איזה ספשייל שהוא באמת הכי כמעט בלי פאנצ'ים, אתה אשכרה לא שומע הרבה צחוקים, כאילו, והוא העלה, זה באמת הכי כאילו שאתה אומר, מה? עכשיו אני נגיד, סתם דוגמה, היה לי קטע מבר גיורה מזמן, ב-20 לשביעי, זה היה עוד לפני שהתחילה המלחמה, ולקח לי הרבה מאוד זמן לערוך את זה, וכאילו, בונה מתוך איזה חצי שעה, העליתי אולי 13 דקות כזה, שכאילו אמרתי... סבבה, מה זה חצי. כן, שכאילו אמרתי שאני שלם עם זה וזה סבבה לי ואת זה אני מעלה בכיף, ועדיין לא מושלם. זה על אותו עיקרון של כאילו כבר צילמתי והיה קהל, וכאילו האמת יצא לדעתי מצחיק, אבל כאילו מצחיק כזה בסדר. אתה מבין מה אני אומר? כאילו במודעות עשיתי את זה. קראתי לזה, הספשייל חסר התקציב. אתה מבין? כאילו זה השם. אז כאילו, המודעות היא מאוד חשובה, ווואלה, אני מרגיש שלאט לאט אני רק צובר עוד ועוד מודעות, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? זה קורה לך גם? לגמרי, בטח. שאתה פתאום, לפעמים אבל זה בא גם לרעתנו, לפעמים אתה נהיה מודע מדי, ואז כאילו אתה מפחד להיות ניסיוני, זה גם יכול להיות, גם יכול להיות רע לפעמים. יצא לי אתמול ככה לעבור על כל החומרים המצולמים שיש לי, וכאילו... הרגשתי שאני כאילו לא מסתכל על עצמי כעצמי, באמת הייתי כקהל, וכאילו אחרי דקה שתיים כזה סגרתי את הסרטון, אני לא יכול לראות את זה, איזה משעמם אתה, תרים את הקצב, כאילו. כן. אז זה גם שאנחנו שופטים את עצמנו, אני מרגיש שאני שופט את עצמי כאילו בכנות, שאם אני עכשיו צוחק מעצמי, אז אני אומר, בוא'נה, באמת צחקתי, כאילו אם הייתי רואה את זה גם על סטנדאפיסט אחר, הייתי צוחק. זה לא כי זה אני עושה לי הנחות. זה הכי כיף, אתה יודע, יש לי לעתים, כן, נדירות, זה קורה אולי באלתורים או מדי פעם כזה, איזה כיף זה לצחוק מעצמך, כי זה נדיר, אתה כבר מכיר את הבדיחה, אתה כבר, כשזה קורה, זה כנראה כאילו באמת בנקר חריף, כאילו, אתה מבין, זה באמת כאילו משהו, שגם אם זה היה אלתור, תחשוב איך אתה הופך אותו לקטע, זה באמת, יש דברים כאלה. מעבר לאלתור, גם אם יש לך קטע שאתה כאילו יודע, אותך הוא הצחיק שכתבת אותו, אבל שאתה כאילו רואה את זה מבוצע פעם ראשונה על ידי קהל, ואז אתה שומע את הצחוק של הקהל, איזה כיף. ואז אתה כאילו מבין שזה עבד, ואז זה מצחיק אותך עוד יותר. כן, כן. זה כיף. איזה יופי. תשמע, וספר לי על לידור. למה זה מצחיק? סתם בגלל ה... לידור, ספר לי עליך כילד. אתה יכול לספר את זה בצורה, בכל צורה שאתה רואה לנכון, תרגיש חופשי. שמה. שמה, תראה.
תראה, מה אני לא אוהב בביבי בעיקרון? מצחיק עוד, צריך לדבר לחבר'ה בבית, אמרתי ללידור כזה, בגלל ניסיונות העבר, אמרתי לו ללידור, בוא נעשה את זה כליל, וזה בלי פוליטיקה, אהבתי, אהבתי מאוד. כן, אז מה הדיבור? כבר אז לא אהבת את ביבי בעצם. כן, שמע, אני נולדתי... לא התחברת למותג. נולדתי ישר לרצח רבין כזה, אתה יודע. בוא'נה, ביבי זה מותג, אה? נכון? זה מותג, אחי. ביבי זה מותג. זה אני, יש לך אוסם, שטראוס, כל הגדולים, ביבי. לגמרי. מותג ופושרמוטה. כן, נו, אז איך היה הילדות לצד רצח רבין? זהו, לא, אני תמיד אומר שכאילו אני ברצח רבין אני בכיתי, כי נגמרה המטרנה. אבל, סתם. רגע, בן כמה אתה? אני בן 30. אוקיי, אוקיי. זהו, אני תמיד נתקל בשאלה הזו של ספר על עצמך, ספר גילה, לא יודע, תשאל, כאילו, מה... בילדות, אתה יודע, אני אגיד לך משהו, יש שאלה שאני קצת ציני אליה, אני קצת ציני לחיים, כאילו אני, הציניות זה אהבה שלי, זה המנגנון הגנה שלי. אבל יש שאלה שאני קצת ציני אליה, הרבה פעמים שואלים סטנדאפיסטים כזה, כשהיית ילד גם היית מצחיק, והרבה כזה, מה זאת אומרת? אני מהעובר, אתה יודע, כל מיני, נכון, יש את המגזימים האלה, אני מתה, אבל זה באמת מעניין אותי, כאילו, איפה הבנת אולי שאתה רוצה לעשות סטנדאפ, איפה הבנת שאתה מצחיק, כאילו, תמיד היית כמה... הלאה, שאלה מעניינת. שמע, את המושג סטנדאפיסט, אני לא זוכר איזה גיל זה היה, אבל כאילו, אני זוכר ש... אחותי שאלה אותי פעם, שהייתי ממש קטן, אמרה לי, אתה יודע מה זה סטנדאפיסט? אמרתי לה, לא. זה מישהו שעומד ומספר בדיחות. באיזה גיל זה היה? בערך ככה? אולי 4-5, משהו כזה, כן. אוקיי. אמרתי לה, אוקיי, בסדר, אז אמר לי, אז אתה יכול להיות? אמרתי לה, כן. סתם, כאילו, עכשיו. איזה שטויות, אוקיי. זה כאילו, עכשיו, שמע, אז בעצם אני אסלל עלי את הדרך, אבל לא, סתם. אחותך היא בעצם הסוכנת שלך גם? אחותי היא הקהל הכי טוב שלי. איזה כיף זה? איזה כיף שיש לך איזה בן אדם כזה שאתה... שהוא מבין אותך, שכיף כאילו לספר לו דברים. כן, היא כאילו... זה קצת כאילו, לא משנה מה אני אגיד לי, תצחק וזה, אבל זה כל הכיף, כאילו, היא... עליה ניסיתי את כל הבדיחות שלי בידעת שאני מנסה בדיחות, כאילו, עליה גיליתי שאני מצחיק. אבל אם שאלת אם הייתי ילד, אני צריך לראות, עכשיו אני נזכר כאילו ש... לא זוכר אם זה, זה היה כנראה גיל נמוך, כי זה כנראה היה גמילה מבקבוק או מחיתולים, אני לא זוכר ממה. אוקיי. יש לי זיכרון טוב, אני זוכר כאילו... אתה זוכר שינקת? כאילו מה? לא, זה אני לא זוכר, זה היה מאוד מביך אם הייתי זוכר. כן, מאוד מביך. כאילו, מה אתה זוכר? מה הכי מוקדם? תספר לי קצת. לא יודע, תכף אני אכנס לזיכרון הכי מוקדם, אבל... אז אני לא זוכר בדיוק ממה זה היה, אבל כאילו הייתי צריך לגמל או מחיתולים, או מבקבוק, או מאיזה משהו, וכאילו אמא שלי עשתה איתי כזה הסכם, שאם אני מצליח להיגמל וזה, אז היא מביאה לי איזה פרס. זוכר שזה היה איזה טיסנים כזה בהרכבה, משהו כזה חמוד. אוקיי. והיא כבר קנתה את זה מוכן, וזה כאילו מחכה לך בארון, ברגע שתיגמל, תקבל את הפרס. ולא הצלחתי להיגמל, ובאתי לה, אמרתי לה, מה, אבל אני רוצה את הפרס. אומרת לי, מה פתאום, לא עמדת בהסכם. אז לקחתי את ההסכם, שמתי על הרצפה, נעמדתי עליו, ואמרתי, הנה, אני עומד בהסכם. יפה, כבר כאילו, הזה היית מתחכן. אז כן. אז כאילו, לא יודע עד כמה הייתי מצחיק תמיד, שנון אני מרגיש שכן, תמיד הייתי. תמיד היית כאילו סמארטס כזה, כאילו מתחכן, ולפעמים, כן. גם, ולפעמים גם חלק צוחקים מזה, אני מי שמבין את ההומור. כן. הבנתי אותך. זה האמת, אני נגיד שאמרתי לך על הציניות, אני כל החיים שלי מספר בדיחות ביני לבין עצמי, מה הכוונה? נגיד אני בסיטואציה שלא טוב לי בה, סבבה, זה יכול להיות תורים בביטוח לאומי, איזה עבודה דלוחה שמול ליד אנשים טיפשים מדי, וכאילו אני מתנהג, אני נראה הכי רציני בעולם, כמו עכשיו, דרך אגב, כאילו אני לא מאמין בבולשיט הזה, כאילו הכי רציני בעולם, ואני בראש לי הכי כאילו אני אומר דברים, ואני בכלל כאילו זה בדיחה מבחינתי, אני בפנים צוחק, כי קורא לך לפעמים, אתה מבין מה אני אומר, או שזה משהו שאני המצאתי אולי? לא נראה לי שהמצאת את זה, לא יודע כאילו לשים על זה את האצבע, אבל כן, נראה לי כאילו, יש סיטואציות שאתה כאילו, שאתה לא יכול לצחוק עכשיו, אבל אתה מזהה משהו מצחיק, כאילו, כל מיני לפעיות וכאלה שאתה כאילו,
זה תורה, הייתי באיזה לבייש, כאילו בן דוד שלי כזה, נפל כזה לקבר פתוח, עכשיו אתה מת לצחוק, אתה לא יכול, אבל... אבל אתה אומר כאילו... רגע, הוא היה כבר חטייר וזה? הרי מי אמרת בן דוד? בן דוד, צעיר. אז כזה, כזה, מעיד כזה, וגם לא כולם סתם, כאילו, אנשים עסוקים, אתה יודע, בעצם, אז הוא כזה מביא חצי נפילה, וגם היה סדר אותך שאתה קולט את זה. כן, זה סתם ה... ואז כאילו לא יכול להגעת. אבל כן. וואלה, מגניב, מגניב. תשמע, אני, ממה שאני מבין ממך, אתה ואחותך יש ביניכם קשר טוב. נכון? בטח כאילו היא החברה הכי טובה שלך, מה? כן, האמת שכאילו... קשר הפלטוני, כמובן. כמובן, כמובן. כמובן. רק חשוב ל... כן. כן. כן, האמת כאילו בשנים האחרונות, לא יודע אם להגיד התרחקנו, כי לא התרחקנו, אבל כאילו כאן נוצר איזשהו כזה. כן, זה החיים, אה? כן. נכון, כאילו אנחנו בגיל, הנה, אתה בערך בגילי, אני 31, כזה, זה גיל כזה, שפתאום כזה פחות יש חברים, אתה מבין מה אני אומר? כן, כאילו, עזבו לנו מה עכשיו. כן. כאילו, נגיד, אם עכשיו אתה מפסיק לעשן, לדוגמה, או משהו, כן. אז איזה סיבה יש לך לבוא לשנים חברים? זה לא כאילו, שבילדות היית מתקשר לחבר, רוצה לבוא אליי? כאילו, כן, אוקיי, לא יודע, משחקים, מוצאים איזה מונופול, משהו. כן. עכשיו אתה בא לחבר כאילו בשביל מה, צריך תירוץ כאילו כביכול, אתה מבין? נכון, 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 אני מבין אותך, לפעמים גם יש תירוץ וגם הוא לא מוצדק, אתה מבין? יש איזה יום הולדת לחבר, רק חצי באים, אתה יודע, לא יודע, פתאום הוא יש לו תירוץ, או יש לו זה. כן, כן, זה תקופה, תשמע, זה מה אני אוהב נגיד בסטנדאפ, יש כל כך הרבה דברים שאני אוהב בזה, שזה תירוץ לצאת מהבית, אני לא צריך חברים, אתה מבין? החברים זה אולי החבר'ה מהסטנדאפ והחבר'ה שצוחקים, אני לפעמים מתחבר גם לקהל אחי, לפעמים יושב איתם אחרי זה וזה כאילו... אתה צחקת אחי בו, תשאר איתי. וואי אחי, לא איזה כיף זה, אבל היה לי נגיד מזמן, אתה פשוט נזכרתי, איזה ערב יחסית קשה, רוב הקהל כזה לא היה בווייב שלי, לא הבין אותי וממש מזמן, והיו איזה שניים אחי, אני רואה שהם פיפי אחי, הם כאילו מבינים אותי בול, הם איתי, יעני... אני מבחינתי, בדרך כלל אני לא עושה את זה, כאילו היום כבר למדתי הרבה והתקדמתי, ואני מאמין בלנסות לכבוש את הקהל. אבל אז אחי אמרתי, אני איתכם, אני לא אכפת לי הקהל שהזדיינו, יעני, כי היה יחסית הרבה קהל באותו ערב. אני חגגתי איתם והיה ממש כיף. קורה לך כאילו לפעמים שאתה קולט איזה מישהו בקהל, שאתה אומר, בונה, איזה כיף. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין מה אתה אומר, זה עוד לא קרה לי, אני מרגיש שלא הופעתי מספיק עדיין כדי שיקרו לי דברים כאלה. כאילו אני עוד פחות יענו, מרגיש ביטחון לאלתר ולדבר עם הקהל ויותר בטקסט הכתוב. זהו, האמת כן נלתרתי איתם קצת בגלל זה, אבל מעבר לזה, כאילו השאלה היא, בוא נגיד כזאת, כאילו אתה מרגיש שהגעת למצב שאתה קצת מתחיל להרגיש את הקהל? קצת יודע אולי להתאים את הקטעים בהתאם, או שאתה עוד לא שם, כאילו, סתם מעניין אותי. אני מרגיש כאילו העמדתי אותך על המוקד, אני רואה אותך כזה, לא, כי אני חושב. כי אני מנסה באמת לחשוב, כי אני, יש לי קטע שאני מספר בדיחה, כן. ואז הקהל צוחק, אם הקהל צוחק, אז אני כאילו, אני לא ממשיך, אני עוצר ליהנות כאילו מהרגע. חשוב. זה חשוב ולא חשוב, כי כשאתה מסתכל על זה בווידאו, אתה אומר כאילו, מה, תמשיך, בסדר, אתה כאילו, לא יודע, אתה מכיר אנשים מנומסים מדי, שאומרים לך תודה, תודה על כל דבר כאילו. מה הכוונה כאילו? לא יודע, אתה כאילו עכשיו באת, הבאת לי זה, תודה אחי, עכשיו אתה מסיים לדבר כאילו, תודה, תודה שאתה נותן לדבר כזה, אתה מבין כאילו, כאילו אני כזה, תודה שאתם צוחקים, תודה, כאילו זה משדר חוסר ביטחון, בעיקר. אוקיי, אני לא הורגש לי כשראיתי אותך, אני אגיד לך מה, מי שעושה סטנדאפ ויש לו מודעות ומרגיש לי שאתה כזה, הביקורתיות העצמית היא מטורפת, היא מטורפת אחי, וקורה לי וקורה לי להרבה חברים שמופיעים, שאתה שם לב לדברים שהקהל בכלל לא מודע אליהם, אתה מבין? אני נגיד, היה לי בהתחלה פחד קהל מטורף, אחי. זה משהו שכאילו מאוד עבדתי להתגבר עליו, וזה כן היה מורגש אולי, כי לפעמים קצת הייתה רועדת לי היד, כאילו ממש ברמה הזאת, כן? הייתי מתקשה לנשום, דברים כאלה, אבל כאילו
איך להסביר לך, בשלב מסוים, גם אם הוא קיים, זה כבר, אנחנו לומדים להסתיר את זה, זה באופן טבעי. כי אתה לא רוצה שהקהל יראה אותך רועד על הבמה, או whatever, אתה מבין מה אני אומר? כן. אז בוא. כאילו, נגיד, לא יודע, עוד פעם, אני ראיתי אותך לא מופיע יותר מדי, אבל מאוד נהניתי, וזה לא הורגש, כאילו, אני לא יודע מה עבר עליך באותו ערב, אבל הורגש כאילו שהכל טוב, הכל פיקס, וזה ככה, אחי, אנחנו תמיד עם הבלגן הזה בראש שלנו, אוקיי, מה הקטע הבא, מה זה, מה פה, מה שם, צחקו מספיק, לא צחקו, יש כל כך הרבה דברים כאילו, בגלל זה יש דברים שאני כאילו משחרר מעצמי, אני אוהב להקליט, ואני כן מאוד אוהב להיות נוכח ולהתייחס לסיטואציה, אבל יש דברים שאני משחרר, ואחרי זה אני מקשיב להקלטה ומנתח את זה. זה אני, עוד פעם, אני לא איזה בדוק. גורו. לא, זה גם מה שאני צריך כאילו לעבוד עליו וללמוד את זה, כי כמו שאני כאילו עוזר, עוצר מאוד. שצוחקים, אני גם עוצר שלא צוחקים. כאילו פתאום אני מספר בדיחה. זה גם טוב, לפעמים אתה יכול להוציא גם מזה צחוק, אחי. כן, אם אתה יודע להתמודד עם זה בחינניות. נכון. ובזה, וכאילו, כן, אני כן. רואה וידאוים שלי ואני כאילו, סיפרתי בדיחה שחשבתי שתעבוד, לא עבדה. ואז אתה רואה אותי כאילו נעלב כביכול. יפה, זה קורה אבל לכולם. זה קורה לכולנו נופלים בזה, והשיטה היא לנסות, כן, צריך להתגבר על זה. צריך... אני נגיד היה לי לאחרונה, מה שאני אוהב, זה משהו שעבדתי עליו מאוד קשה, להתמודד עם השקט. תשמע, זה לא פשוט, אחי. זה לא פשוט, אתה לפעמים... אתה לפעמים... איפה הייתי מתרסק הכי חזק? שנגיד אני עם קהל יחסית קשה, או ערב יחסית קשה שלי, whatever, אני לא מאמין באמת בלהשים את הקהל, כן? אבל כשאני אומר קהל יחסית קשה, אתה יודע, יש קהל, זה לפי כמות ואנרגיה, אז יש קהל שצוחק יותר, יש קהל שצוחק פחות, זה עובדתית. לגמרי. אז אני לא מדבר על איזה קהל שהוא השם, אני אומר קהל זה, בקיצור שאני, אתה פחות שומע את הצחוקים, ואז אתה כזה מתחיל... אז כאילו הייתי נותן סייברים כאלה של כאילו צוחק על העניין, אבל אז שאתה עושה את זה יותר מדי, אתה כאילו, רוב הסט שלך אתה צוחק על זה שאתה לא מצחיק. אתה מבין? אני אומר, זה לא, כן. זה לא עובד. היום אני כאילו בסיטואציה הכי שאני כבר, אז אחרי זה מה שהייתי עושה, הייתי מתמודד בכוונה עם השקט. אפילו עושה סטים לא טובים בכוונה. דרך אגב, הייתי מוציא, הקצב הוא היה הרבה יותר קטן, כאילו המרווח בין הצחוקים הוא היה מאוד גדול, אבל, ואז הייתי מתמודד עם השקט, אבל כשהייתי מוציא צחוקים, הם היו מטורפים, אחי, כאילו, צחוקים שאני לא רגיל לשמוע, וכאילו, זה עזר לי להתמודד, אתה מבין? אבל זה התמודדות, אתה יודע, בכל פעם שאלה אליך, כל פעם שאתה עולה, אתה כאילו אומר, וואלה, אני אעשה ככה, כאילו, איזה משהו שאתה רוצה לעבוד עליו, או כאילו איך, מבחינת המיינדסט, כאילו, מה אתה עושה? זה באמת נורא מורכב, כאילו, בדרך כלל כן, בדרך כלל יש לי כזה פחות או יותר סדר של דברים. כן. ואני אומר, אני עולה ואני אעשה את זה, ואז לרוב אני מקבל בלאקאוט. לרוב, אתה אומר כמעט תמיד, ואז מה? מה אתה עושה? ואז... או שאני כאילו משקף את זה ומוציא רגע דף וזה... שזה אגב אחד היתרונות המטורפים שיש בסטנדאפ, כאילו שזה, אתה מקבל כפיים על בלאקאוט. כן, כן. אני האמת הגעתי למצב כבר שאני כזה, כשמוכרים לי כפיים על דברים כאלה, לא משנה אם זה בלאקאוט, או לפעמים רואים שאתה כאילו לא במיטבך, לפעמים שיש לך קהל טוב כזה והוא מפרגן והוא זה, אני אומר להם, אני אישית, כן? עוד פעם, זה אני כזה, לא צריך כפיים של רחמים, הכל בסדר, אתה יודע. כאילו, אבל זה יפה. דרך אגב, זה מה זה לא מובן מאליו? זהו, זה לא מובן מאליו. זה אומר שזה קהל ממש כאילו טוב, ואנשים לא מבינים כמה הקהל הם, וואו, הם חלק אינטגרלי, אחי, הם חלק חשוב. לגמרי, כאילו, לא חשוב, תמשיך, יאללה, הכל טוב. אין עוד מקצועות כאלה, אין מצב שרופא עושה טעות, אתה לא תגיד לו, יופי, לא נורא. יאללה, כולה בן אדם מת. כן, תמשיך. הכל טוב. נכון? זה פריבילגיה שיש, כאילו. חד משמעית, אחי. איך הגענו לזה? איך אגב, זה פאנץ' טוב, אני במקומך לוקח את זה לסטנדאפ. אמרתי את זה פעם אחת שהיה לי בלאקאוט וזה, ואז הקהל עוד יותר לא צחק. וואלה? כן, זה היה... מנסים, אחי. לא, לא, זה בסוף בהגשה וזה, אולי באותו רגע. כן, זהו, כי יכול להיות שבאמת באתי כאילו שוב מהמקום של הנעלב כביכול שלא צוחקים,
שזה גם כאילו, זה לא מדד, זה מוזר שכאילו בסטנדאפ צחוק הוא לא מדד, אבל לא יודע, אתה... מה הכוונה צחוק הוא לא מדד? אתה רואה לפעמים סטנדאפ, נכון? אתה יכול כאילו ליהנות מופע 90% מהזמן ולצחוק 10% מהזמן. כן. אתה מבין? ואז עכשיו בן אדם לא צחק מבחינתי, הוא אומר מי זה הגרוע הזה שירד מהבמה. ויכול להיות שהוא כאילו, גם קרה לי שכאילו בא בן אדם החמיא לי, אבל לא צחקת. נכון. זה כאילו, למה? תצחק. אתה מזכיר לי, כי היום נתקלתי באיזה קטע בריל, אני כבר לא זוכר מה הוא היה, אבל בדרך כלל אני אוהב קטעי סטנדאפ יותר, בוא נגיד, יותר קיצוניים, יותר כאילו, אתה יודע, שלא מפחדים לדבר, מדבר פתוח וזה. נתקלתי היום באיזה משהו דווקא מאוד נקי. לא זוכר, משהו עם אשתו, משהו עם זה, אבל אמריקאי, משהו כזה, נותן זווית מעניינת, אחי, נתן איזה זווית מעניינת, ומשהו באיך שהוא דיבר, באיך שזה, אני הייתי מסוקרן, אחי, אני הייתי מרותק. נשבע הפאנץ' בא, נראה לי אחרי איזה 30-40 שניות, יעני, שאתה יודע, זה בסטנדאפ ישראלי, זה הקהל איבד אותך אתמול, אחי. זה הכי כיף, הבעיה גם שאי אפשר לבדוק פאנצ'ים כאלה, כאילו שאתה עושה, זה כי נותנים לך את החמש דקות, כאילו, עכשיו אז אתה לא יכול לשרוף דקה וחצי על פאנץ' אחד, אתה מבין? תשמע, אם זה פאנץ', יש רמות של פאנצ'ים, אני לאחרונה התחלתי להבין את זה. סתם דוגמה, פאנצ'ים חזקים באמת, יעני, בנקרים, אני רגעתי לתובנה שסטנדאפיסטים טובים, כאלה שמתפרנסים, יש להם אולי בין 10 ל-20 כאלה, אחי. חזקים, אני אומר לך כאילו, יעני, אתה מבין מה אני אומר? שוברים. זה המון 20. זה הרבה. טורף. זה הרבה. אני חושב שהגעתי פלוס מינוס לאזור השבע, שאני מבסוט על זה, עבדתי מאוד קשה בשביל זה, פלוס מינוס, אחי. ואני עכשיו באיזשהו מסע, אני רוצה כמה שיותר כאלה. כל השאר לא מעניין אותי. כאילו כל השאר סבבה, בסדר, כאילו אפילו הלוואי ויהיה לי רק כאלה, כאילו זה שאיפה של, אתה יודע, זה לואי סי קיי, לואי סי קיי הכי, אני, הוא שובר אותי. אבל זה הקטע, איך כאילו לבנות את הסיפור הזה, שאתה כאילו אומר, הפאנץ' בסוף, תחכו, עכשיו תהנו, כאילו, תקשיבו לסיפור. אז כן, נותנים פאנצ'ים כאלה רגועים. אבל אתה צריך כאילו בין לבין לגרום להם לצחקק לפחות. ראיתי נגיד קטע של עידן בן דוד, משום מה כאילו, בדיוק במקרה היום, משום מה אני פשוט מכיר הרבה אנשים, לא משנה, עזוב, אתה יודע איך זה בער, אבל כאילו, אני אוהב להסתכל על אנשים, לא משנה מה היה לי אישית איתם, לא משנה מה אמרו לי עליהם, לא משנה מה, תסתכל אחי, אתה יודע, באמת לשפוט את זה, כמו שאמרת, כמו קהל, אתה מבין? כמו שאת אמרת על עצמך, ווואלה, היה לו בדיוק משהו כזה, כי זה הזכיר לי מה שאמרת, שקטע שכאילו עד שהוא הגיע לפאנץ' החזק, לקח זמן, בין לבין, אתן כזה פאנצ'ים כאלה, אתה יודע, חמודים כאלה, אתה יודע, שהקהל לא ירדם לך, ווואלה, היה קטע מאוד יפה. איזה קטע שהוא הלך לאורולוג, הוא בדיוק אלה, איזה קטע שהוא הלך לאורולוג, והוא פגש שם אישה, כי היא באה להוריד את החבילה, יעני. אז קטע מעניין, יעני, אז הוא סיפר את זה, אחי, ממש סיפורי, וממש יפה. אני נגיד, יש לי סיפורים, אבל... אתה כאילו, מה, איך הסטנדאפ שלך יותר? כי אני לא זוכר עכשיו מילה במילה וזה. כן, וואו. אני פשוט זוכר שהיה מצחיק. זה אומר לך ככה, אמיתי. אמיתי. אני, אז כאילו, מה, איך הסטנדאפ שלך יותר סיפורי, יותר כזה וואן ליינרים? אני באמת לא זוכר. זה... שאני כותב, אני מתחיל בוואן ליינר. כן. ואני מנסה איכשהו להכניס את זה לתוך סיפור, וכאילו, יש לי עכשיו שתי בדיחות שלא... כל כך קשורות, אז אני אנסה להכניס איזה סיפור שיקשר. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? כי אני, נגיד, אני מתחיל בוואן ליינר, בדרך כלל, זה מאוד משתנה, אבל בדרך כלל, הרבה קטעים הטובים שלי, מתחילים כוואן ליינר, ואז זה נהיה פאנץ' סגירה, פאנץ' סיום, ואז יעני, אני בונה את האמצע. ואז יעני, ואז זה נהיה אפקט, אתה מבין? ואז זה נהיה בדיוק מה שאתה אומר, שיש לך את האפקט החזק. אין לי הרבה קטעים כאלה. רוב הזה שלי זה וואן ליינרים וזה, ואני מאוד, תשמע, זה חתיכת עבודה. אנשים לא מבינים איזה מטורף זה. סתם דוגמה שיהיה לך 5 או 10 דקות חזקות של סטנדאפ חזקות, יעני שאתה יודע, שאתה עובר פחות או יותר כל קהל, וואו אחי, אנשים לא מבינים את העבודה. זה קשה, זה כאילו, אני לא אוהב כאילו... לטפוח לעצמנו על הג'נגל, שמע, זה מקצוע קשה, זה קשה. אני, אתה צודק. אבל זה קשה. לא אומר את זה בקטע של לטפוח, אני אומר בקטע של, וואלה, אם אתם מזמינים הופעה, תשלמו. זה מה אני אומר, זה הכל הכי. כאילו, סבבה, באתם לראות אותי בממה פתוחה, אני מנסה דברים, זה משהו אחד. אתם מזמינים.
אני אגב, הרבה... נו, כן. לא, לא, תמשיך. לא, כל מה שבאתי להגיד, אם מזמינים אותי, אני בדרך כלל גם כותב דברים במיוחד בשבילהם, יעני, יש פה השקעה. תשלמו, הכל בסדר, זה מה אני אומר. אז אגב, תשלמו וזה, עכשיו אמרת לי שאתה כאילו שנה, שנה וחצי, שנתיים. אני לקראת השנתיים, אני קרוב כזה, מדשדש. זהו, נורא הפתעתי, כאילו, אתה נותן וייבים של ותיק בתחום, כאילו, יש לך ליינים, אתה פה, אתה שאת. זהו, כי היה לי תקופה של אולי איזה חצי שנה, פלוס מינוס, לא יודע, של שתי ליינים שבועיים ועוד ליין חודשי, יעני אחד של פעם בחודש ועוד שתיים כל שבוע, ומעבר לזה כמובן מתארח אצל חברים וזה, במלחמה ים התנדבתי לחיילים, לפעמים מלאות, כאילו אתה בא ל-40-50 דקות, בין חצי שעה ל-50 דקות, כמה שאתה יודע, אתה מרגיש כאילו אוקיי אני פורש בסי, אתה לא בא כן. אני לגמור אותם, לפעמים אתה אומר אוקיי עשיתי 10 דקות יותר מדי, כאילו בסדר, כאילו פחות או יותר מוצא את האיזון, דרך אגב זה הביא לי ים ניסיון, כי הייתי מופיע רק בברים, רק בברים, יעני, ואתה מתפרע, בבר אחי, אתה אומר מה שבא לך, ואם זה מצחיק, זה מצחיק. כשזה התנדבות, זה יותר, פתאום יש לך דתיים בקהל, כאילו זה לא אווירה של בר, כי בבר גם יש דתיים. כן. בבר גם יש דתיים, אחי, והיה לי מקרים שאני אומר, אוקיי, יש פה דתיים, אל תדאגו, עשו לי ברית, הרב נשק לי את הכיפה, הכל בסדר, כאילו, אתה זורם, כאילו, זה בר, אחי, אתה על הזין שלך, והקהל צוחק וזורם. שזה אווירה של כזה, כאילו הזמינו אותך לאיזה משהו, זה אחרת. גם אם זה התנדבות דרך אגב, זה לא משנה אם שילמו או לא. לחיילים, למפונים בכלל, מאתגר. אז נתן לי ים ניסיון. כי היה לי, אני לא אשכח אחי. הופעה שחבר ממש טוב הביא אותי, ולקראת סוף ההופעה, יש לי איזה פאנץ' שאני עושה לפעמים בברים. אני לא עושה את זה הרבה, כי הוא לפעמים מפציץ ולפעמים דממות, כאילו, זה כזה, אני אומר לקהל, אם אני עושה את זה טוב, בדרך כלל אני מגיש את זה כזה, אני אומר לקהל, אני ממש אוהב שקט, נותן להם הכי שקט, ארוך מאוד, ככה צריך להגיש את זה, אני הבנתי לאחרונה, ואז כאילו אני אומר, בגלל זה אני אוהב מציצות, עכשיו שיש לך קהל של מבוגרים ודתיים, לא אחי, זה פחות הכיוון, זה הביא לי כאילו דממה, אני אומר לך דממה תלחות אחי, אני אומר לך דממה של מבצע של סיירת מטכ"ל לפני התקיפה, משהו. זה ענק, יש לך כאילו חשבת איך לשנות את הפאנץ' הזה כאילו, ניסיתי, להתאים אותו לקהלים אחרים. ניסיתי והבנתי שהפאנץ' הזה, ניסיתי כמה וריאציות ובטוח, אתה יודע, בקומדיה אפשר. אם אני אתאמץ מספיק, אני אמצא. סתם מעניין אותי, כאילו, יש לך עכשיו קהל של, לא יודע, מה ניסית? אז יפה, אז לא, זה מה שאני אומר. מי שמתאמץ מספיק, אפשר, זה קיים. אבל אני הבנתי מבחינתי, שהפאנץ' הזה הוא פאנץ' לסיטואציות מאוד ספציפיות, אולי בברים, אולי בזה, איפה שאני מבחינתם מדבר חופשי, וזהו. ואני אוהב אותו, והוא גם לסיטואציות מאוד ספציפיות. הוא ממש טוב אחרי קטע שלו עובד. הוא עובד מדהים. אני רואה שקט, סבבה, לא צחקו מבדיחה, ואז אני אומר להם, אני אוהב שקט ונותן להם עוד שקט, אתה מבין? זה כאילו, זה קטע מדהים, אבל זה מבחינתי, זה היופי, זה בסוף, כל הזמן לכתוב ולהופיע, ולכתוב ולהופיע, ובסיטואציות דומות, ובצפון, ובדרום, ופה, ושם, וזה, אחי, זה תחום של הסל, הסל. הסל. החיים הם הסל, אבל לא... נגיד, אתה נראה לי הסלר, יש לך פרצוף של הסלר. אני לא כל כך יודע מה זה. אני אשרק דקן, החיים הם הסל, ברור. החיים הם הסל, אנג'לי, אני הסלר גדול, אני... הסל זה כאילו, לא, זה דיבור כזה של, אני חושב, ניגז, כאילו השחורים בארצות הברית, כזה אפרו-אמריקאים. הקוקסינלים. שמנות, דברים שאסור להגיד, איך למה אמרתי את זה, אני צריך לחתוך. לא, מה, מישהו זה, מקסימום זה טראפיק. אני אומר לך שאני חותך, אני מכפיל את זה, אתה מדבר. להכפיל שמנות, זה לא... זה כבר תומת, שאין לנו מקום לזה. איזה שטויות. ממש, אחי, זה ההתעסקות, השטויות. אבל האסל זה כזה, באמת מונח כזה משם. אתה יכול להקביל את זה אולי קצת למזרחים של פעם בארץ, של לפני עשרות שנים כזה, של כאילו, אני צריך לחיות, אתה יודע, צ'רלי וחצי, כזה קלפים, עניינים, אני צריך כאילו... פרנסה, אחי, איכשהו. זה האסל, כאילו.
אז כאילו, על אותו עיקרון, בסופו של דבר, זה לא אומר שאתה חייב אסל בקלפים, או בלשדוד, או whatever. אתה עובד קשה, אסל. זה כאילו בא מהשכונות, כאילו. מהרחוב. כן. מהסטריטס, אחי. אז זה כאילו, זה מה שאתה מרגיש ממני, שאני כזה, זה? אולי אני, זה, בוא ספר לנו, האם אתה הסלר, לידור ריחן? אני אוהב דרך אגב מאוד תמי שם משפחה, ריחן. ריחן, כן. מאוד אוהב. בזיליקו. כן, מה, דבר אלינו. אם הצלחתי להבין נכון את הביטוי, לא יודע, אני... כאילו, אתה איש של עבודה קשה, חצי-חצי, אתה אוהב גם את החיים היפים. אני איש של... אני איש של עבודה קשה, אבל אני גם מאוד מאוד עצלן. אני וואי, אני ממש כמוך אם זה ככה. אני מסוגל... כאילו, אני מאמין בעבודה קשה, לא תמיד אני מיישם אותה. ברור, ברור, זה חד משמעית. אני כאילו, אחת הסיבות שהכי מדרבנות אותי לעבוד קשה, זה בגלל שאני מאוד עצלן. כי מי שמבין קצת את החיים, כשאתה עובד מאוד קשה, כשיש לך אנרגיה ואתה צעיר, אז אתה אחי עוד 10-20 שנה, הכל טוב. אני כבר עכשיו, הורדתי הילוך, כן, הייתי עובד מאוד קשה. מאוד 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 קשה. כאילו הייתי עבד, עבד עם לוח, כי עם לוח. אז בסדר, אחי. אבל מספיק עוננתי על עצמי, נכון? כן. מיצי כבר נרדמה, האכילות ראש שלי. ספר לי משהו, מה שבא לך. אני עכשיו נותן לך שאלה פתוחה מדי. זה לא שאלה. לידור, פתח נושא. איזה נושא, מה בוער בך? דבר אליי. בוא נדבר על, לא יודע, עלה לי עכשיו, ראית שינו את הגמדים, גמדות. מה זאת אומרת, מה זה? שהמעדן, גמדים, שינו את זה לגמדימות. איזה טמטום, אחי. איזה דבר, מה יש לך להגיד על זה? אני סקרן. לא, לא יודע, זה כאילו שוב הולך למקום של, תראה, כל הפוליטיקה הזאת, מרב מיכאלי שורסת לנו את השפה, אבל כאילו, לא, יש קטע שכבר אתה לא יודע מה מותר ומה אסור. אבל מה מצחיק אותי? סליחה שאני איזה. גמדים, גמדות, דרך אגב, שמעתי את זה איפשהו, לא מקורי. אני נראה לי רואי לוי שהיינו בקאמל. כן, יכול להיות. שמע כאילו, שכאילו, אתם הולכים על הנמוכים, נמוכו, וכאילו... אבל כאילו גמד זה בסדר. כן, גמד. אני יכול להיות זה שרואי. אחי, זה היה מאוד מצחיק. נו, אז כן, מה באת להגיד? פוליטיקלי קורקט? הם כאילו בוחרים, אחי, הנשמנות אסור? אבל הוא שמנמן, יעני, אוקיי. זהו, עכשיו כאילו, מה זה משנה, כאילו, אם אני עכשיו בא לי להעליב אותך ולקרוא לך, לא, נגיד, אסור לי להעליב. לא, אבל אני אומר, כביכול, כאילו, אסור לי להגיד לך, לך יא שמן מסריח, זה כאילו פוגעני ואסור... אוקיי, זה לא מכבד. אז אם אני אגיד לך, לך יא, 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 מאותגר משקלית מסריח, מה זה משנה, כאילו... יותר מצחיק, יא מאותגר משקלית. יא, אתה יודע, יש את הפאנץ' ידוע, אחי, דביבונת מזון, אחד השוברים, אחי. דביבונת. אתה יודע, אני מאסי וגורי, יש לך כאילו, שאתה אומר, אחי, אני לדעתי, גם אם היום מישהו היה ממציא את זה, אם זה לא היה קיים, זה אחי, זה פאנץ' טיימלס. יעני, יש פאנצ'ים שאם אתה אומר לי, תשמע, זה לא פוליטיק, לך יטמבל, כאילו, לא יודע. אבל יש פאנצ'ים שהיום, אתה כאילו, בגלל שזה כבר קלט, אז זה עובר לך, אבל היום, אם מישהו היה כאילו כותב את זה, זה לא היה מצליח. אני לא יודע, יכול להיות, אבל אני חושב דווקא שאנחנו בתקופה שאנחנו נותנים פייט לפוליטיקלי קורקט. די, אחי, די, נמאס. חופש ביטוי, מה קרה? מי שלא רוצה, לא אוהב, שלא יקשיב. לא, זה, כן, אבל זה כבר כאילו נהיה יותר עמוק. אני לא יודע איך, למה זה מרגיש לי קשור במוח, זה יכול להיות שזה לא בהכרח קשור. אבל אתה מכיר את זה שאנשים שמנים מתביישים להגיד כמה הם שוקלים? מה הקטע עם זה? לא יודע. אני לא מבין גם, אני לא מבין גם את העניין של כמה אתה שוקל. זהו, זה כאילו... זה הכי מטומטם בעולם. יאנו, אני שוקל 130 קילו, אוקיי? עכשיו אם אוקיי. אתה לא יודע שאני שוקל 130 קילו. באמת אתה שוקל 130? כן. לא, כי אתה לא נראה 130. הנה, איך? כי אנשים לא יודעים, כי הרבה אנשים ששוקלים 140 אומרים לך אני 120, לדוגמה. כאילו, אנשים מתביישים להגיד מסוים, עכשיו... הם משקרים, אתה אומר, מביישים אותם. אז אם אתה לא יודע שאני שוקל 130, אז עכשיו אתה חושב שאני רזה? כאילו, לא הבנתי את הקטע. אני חושב, באמת, אחי, אני אומר לך הכי אמיתי, לכבד כל אדם באשר הוא אדם, קודם כל, ולפתוח על כולם במידה שווה, מה רע בזה? בהחלט. מה רע כאילו להגיד, אני לא יודע, אני נגיד שמעתי פאנץ' של חבר, עידן דיין, אחד הפאנצ'ים הכי הוא שבר אותי, ההופענו לחיילים. כל ההופעה הכי, הבן אדם נקי, יחסית נקי, בלי גסויות, בלי זה,
פתאום הוא אומר להם, איזה כיף זה מציצה של שמנה. טוב, אחי. אני אומר לך, כשהיא יצא ממני צחוק, אתה מכיר שזה צחוק? שגם אם לא נעים לך, זה צחוק, אחי. מתפרט. אתה כאילו מתחיל. ואז בסוף איזה מישהי אמרה לו, תשמע, זה לא מכבד, איך שאתה מדבר, איך אתה אומר דברים כאלה וזה. אבל אחי, אני אומר לך, תקשיב, אנשים שם מחו כפיים, אנשים שם בחו, אני אומר לך, כאילו זה היה, כי זה גם, זה רק התחיל את הקטע, זה מתחיל קטע, היה אני אומר, פתאום, היה לי מקרה, וזה, פתאום הוא מספר, הוא נעלם, איפה הוא? זה קטע שלם, אחי, תקשיב, אני אומר לך, אחד המצחיקים. ואז שם, יש לך באמת השאלות, כי זה באמת שאלה. אתה אומר, כי מי שהכריז תפסה אותו לשיחה לא שחררה אותו. תשמע, זה לא יפה, זה פה, זה שם. זה שאלה של כאילו, מה יותר חזק? הצחוק? יעני, או שזה בן אדם או שתיים לא ייפגעו. אני במקרה הזה, אם זה המקרה, לדעתי הצחוק. זה הדעה שלי. תשמע, אני יש לי בלוק שלם על זה שאני שמן, כאילו, וזה. כן. עכשיו הופעתי פעם אחת בהודנה, אני חושב. והייתה מי ששמנה בקהל. והרגשתי שעשיתי את הבלוק על השמנים, הרגשתי שהיא מאוכזבת ממני. לא. שאני, כאילו, איך לא. אתה בתור שמן מעודד את העיר, אתה מבין? זה בושה וחרפה. עכשיו, זה רק את התחושה שלי מהמבטים שלה ומזה כן, שהיא כן, קמה כן. והלכה. אבל... טוב מאוד, טוב מאוד, אחי, שתלך. זה אבל בסדר. כאילו... היא לפחות שתקה, היא הייתה שם. כן, כן, היא לא... בסדר, אין מה לעשות, אני מבין אותה. זכותה להעלב וללכת. זכותה. אין בעיה להעלב, אם כאילו, אבל כאילו הרגשתי... אתה מכיר את זה שהיא ציפתה ממני, כאילו, איך אתה יורד לרמה הזאת? כן, אבל אחי, ירידה עצמי, אני אגיד לך, תבין לאיזה מצב הגענו. הגענו למצב אם תלך 10-20 שנה אחורה, אתה יורד על כולם, אחי, אתה יודע, אתיופים, גרוזינים, אהבו את העדות, אהבו. כי יש לך פה בשר, יעני, זה גם היה, היינו קיבוץ גלויות, זה היה הנושא, אתה מבין? היום, לאט לאט אומרים, לא, לא, האתיופים, אתה תגיד, הם יעלבו, זה הגרוזים, לא יפה, זה פה, שם, אתה מבין, זה לאט לאט, זה, נגמר. גם מדהים, לא, זה לא. עכשיו אתה צוחק על עצמך, אחי. ואסור לך לצחוק. לא, אתה מבין, אבל איפה יצמצמו אותנו, אתה מבין באיזה מלחמה אנחנו, הנה, אם מדברים על פוליטיקה, זה הפוליטיקה שאני מוכן, יעני, לדבר עליה, ומעוניין. כי אני אחי אגיד, קושי קוקסין, סליחה, אסור להגיד את הדברים האלה. שמנה, אסור להגיד את הדברים האלה בפודקאסט הזה, אבל אני מוכן אחי להגיד, ושיבטלו אותי ושיעשו לי מה שבא להם, אחי, אני סך הכל אומר מילים, ומי שלא עושה לו טוב להקשיב לי, שלא יקשיב לי, זה בסדר. גם, מה שחשוב זה הכוונה. אם אתה בא לפגוע, אז אתה בא לפגוע, זה לא משנה אם... נכון. אם קראתי לך קושי או אפרו-אמריקאי, אם אני רוצה להתייחס אליך כאל עבד, אז מה זה שאני אקורא לך קושי? זה בדיוק, בדיוק. אתה יכול לדבר הכי יפה בעולם, ידידי אפרו-אמריקאי הנחמד, אני כל כך אוהב. וכאילו אם אתה גזען ובכוונות שלך אתה גזען, זה הבעיה. וזה העניין, אני יותר מדי מתקבים על המילים. דרך אגב, אם אתה תבדוק את זה לעומק, כי אני בדקתי את הנושא כי הוא מאוד מסקרן אותי, אתה תראה שבדרך כלל אנשים שיותר שומרים על לשונם, זה גזענים. באמת, הם כאילו יותר, עוד פעם, לא גזענים יעני נאצים או ניאו-נאצים או whatever, אבל כאילו יותר כאלה אנשים, סתם דוגמה, בן אדם שבחיים שלו לא יגיד את ה... כמו ההוגה, נכון? יש את ההוגה של פעם, של השוקולד? שלא יגיד את ה... הקף-וורד. ה-N-וורד. אה. שלא יגיד את המילה הזאת. אה, הוגה קושי. די, אמרתי את זה יותר מילה. אה, אוקיי, כן. בן אדם שלא יגיד בכלל את המילה הזאת, רוב הסיכויים, שהוא בחיים שלו לא יכיר מקרוב באמת, אדם שחור. לא, אבל זה גם כאילו, זו דוגמה פחות טובה עם קושי, כי קושי זה באמת מילת גנאי, אבל כאילו... תלוי איך אתה אומר את זה, אחי, אני אומר לך בתור בן אדם, שבאמת, חלק מהחברים הכי טוב, זה נשמע הכי גזעני דרך אגב, אני מודע לזה. אבל חלק מהחברים הכי טובים שלי, אולי הכי טובים באמת, הם אתיופים במקרה, ואני דיברתי איתם על הנושא הזה, והם כאילו, אחי, הם אומרים לי כאילו, כן, הכל טוב, אבל מצד שני. לא, אבל זה כבר כאילו, כמו שאתה כאילו, שאני אגיד לך מה קורה, יהודון. כן, אבל בוא אני אביא לך מצד שני. אבל הבסיס של המילה הוא רע. אני אתן לך רגע, שנייה, אני חייב פשוט, בצד השני שלנו. אבל נגיד כאילו, זה שאני עכשיו אגיד לך, שתוק, הם מפגר. עכשיו מה אתה נעלה, מה אסור להגיד מפגע, אתה מבין? כאילו זה, פה זה הזה. לא, אבל מצד שני אני הייתי חייב להביא את הצד השני של המטבע, שאני מאוד מבין אותו.
יש לי חבר אשכנזי מת. אצלנו אשכנזי מת הוא רומני, אני לא יודע מה זה נחשב. זה אני בת ים, אחי, זה אין פה יותר מדי אשכנזיות. בקיצור, הוא התלהב שיש לו איזה פזם עם אחד החברים האתיופים שלי, כאילו הוא מכיר אותו הרבה מאוד שנים וזה, זה פעם הוא רצה לבחון גבולות. היה קורא לו מדי פעם את המילה האסורה לכאורה. ואז איזה פעם הוא אמר לו את זה כזה בציבור, בכל רע, ועברו כמה אתיופים, יעני שלא לא מבינים את הסיטואציה. אז כאילו מי שם, אחי? ואז הוא אשכנזי מת, כאילו ליטרלי. והוא אשכנזי מת, יעני בן אדם בהייטק, מרוויח טוב, יעני כל הנתונים, הכל בסדר. שם הוחלט, אתה אסור לך להגיד את זה יותר. צריך לדעת להשתמש. צריך לדעת ואתה לא יודע. אז על, עוד פעם, ודרך אגב, תבין את החשיבה. כי זה חבר שלי האתיופי, ששמע את זה, דאג שהוא יאכל מכות, הוא לא רוצה שהוא יאכל מכות. אתה מבין מה אני אומר? כן. עזוב שזה גם, יש גבול, כאילו, זה הכל עניין של להבין מה הם הגבולות. בסופו של דבר, יכול להיות שבדיחות מסוימות שלי עוברות גבול מסוים, בטוח. רוב הבדיחות הן כאלה. ואם מישהו לא מתאים לו, אהבתי דווקא את הדוגמה שלך, היא קמה והלכה. מדהים, אחי. בסדר, זכותה. כן, לגמרי. זכותה. לגמרי, אבל מצד שני, כאילו, אתה מתבאס. כן. שזה ה... כן. אתה אומר, כאילו, רק בדיחה, גברת, מה... כן, גם כאילו... כאילו, אנחנו ביחד פה, מה את... גם לא בדיחות, כאילו, שמתי מראה מול המציאות, כאילו, מה, אני אתעלה מזה, כאילו, גם את צריכה, אני לא אגיד לך את זה, כי זה פוגע, אבל את לא יכולה לבוא ו... ולהסתכל במראה ולהגיד כאילו אני יפה, אני מושלמת, את שמנה, מה לעשות? בסדר, זה המציאות. כאילו... זה הבעיה, היום הפוליטיקלי קורקט הגיע לרמה שאנשים כואב להם להתמודד עם האמת. אתה אומר להם אמת, אוקיי, סבבה, שאתה לא צריך להיות סתם בוטה. קודם הבאת דוגמה מדהימה, אחי, של כאילו סתם להגיד למישהו ישמן מסר, אחי, זה נוראי. לא משנה מה, אז פעם היו אומרים הרבה ירוסים מסר, זה דברים נוראים. כן. למה שתגיד את זה? למה שתגיד, אחי, אין שום סיבה. אבל להגיד בדיחה מאוד מחוכמת, שהיא עליך, שהיא על זה שאתה שם, מה, אני לא מבין את ה... מה, אחי, לא נד... בוא לא נדבר. כאילו לא. כאילו... אני אנסה לשפור אותה לכף זכות, זה כאילו, בקטע של איך אתה לא שם לב, איך אתה נופל למלכודת הזאת, יש בך כל כך הרבה יותר מזה, מאשר רק שמה, כאילו, אתה מבין כן, את ה... כן, אז אני מבין, עוד פעם, אני מבין גם אותך וגם אותה. לדעתי מה שעשתה זה בסדר גמור. כי בקומדיה, אחי, יכול להיות שבן אדם זה עבר לו איזשהו גבול. איך תדע, אולי זה גם היה לקראת סוף הערב. כן, אותו... יכול להיות שאני סתם עושה פרשנות. לא, לדעתי אתה צודק, אבל אולי זה כאילו עוד מרכיבים, אתה מבין? שכאילו זה גם היה סוף הערב, אולי אני סתם זורק, כאילו כמה מופיעים... לא כיפים לפניך, ואז היא אומרת, גם זה, וזה לא בא לי בטוב. זכותה ללכת, היא מיצת את הערב, הכל טוב. זכותך גם מצד שני, לספר את הבדיחות שמצחיקות אותך, זה הכל, אחי. במיוחד בבמות פתוחות, מה? זה במיוחד. אתה מדבר על במה פתוחה, נכון? כן, כן. תודה רבה, מי שלא יודע, בבמות פתוחות נאמרות כל המילות שאמרתי שאסור להגיד פה, ועוד דברים הרבה יותר נוראים. לדוגמה, אני אספר לך סיפור שהיה לי. הייתי בבמה פתוחה, אחי, סיפור עזוי, כן? אני כבר מזיר. אני עזרת טריגר קשה, במיוחד לביביסטים. מישהו, אני לא זוכר אפילו איך הוא הגיע לזה. מפה לשם, אחי, פשוט אמר לרצוח את ביבי. אני, תקשיב, יצא ממני פרץ חוק שהוא לא מוצדק. אני כאילו... בתוך פאנץ' או סתם? כאילו, לא, שותן מסרים תוך כדי. היה פאנץ', היה משהו לפני, אבל אחי, לא יודע. הוא זרק את זה כאילו בעל הנלן, תבין מה אני אומר? כן. כאילו כזה, יאללה, לרצוח אנשים זה ברגיל. כאילו, לא יודע, הוא זרק את זה, כאילו, הקלות דעת קרה אותי מצחוק, כאילו, סתם הסיטואציה, כמה קהל הזדעזע, כאילו, נקראתי מצחוק, ורוב הקהל בשקט, ואז הוא אומר להם כזה, מה, חברים, זה סטנדאפ, אפשר להגיד פה הכל, אז הוא אמר כזה, שפיך. זה מצחיק. זה מצחיק, אבל אני לא מסכים שאפשר להגיד הכל בסטנדאפ. לא, אז מה שאני אומר, במיוחד בבמה פתוחה, דבר כזה זה המקום, אחי. אני אומר לך את האמת. אני לא מעודד חלילה לעודד רצח של אנשים או זה. ברור, ברור שלא, אבל אני אומר כאילו... הוא רק רצה לגדול במצחיק. אם יש אידיאולוגיה שהיא לא לגיטימית, עזוב רגע לרצח את ביבי, הלכנו לקיצון.
יש אידיאולוגיה שהיא לא לגיטימית, אז אם אתה עכשיו תבוא ותתבל את זה בהומור, אז כאילו פתאום זה יהיה לגיטימי, וזה סטנדאפ, מותר להגיד הכל. אבל, אבל אם אתה בא להעביר כאילו מסר שהוא, שהמסר הזה הוא לא נכון, אז לא, אז אל תגיד את זה. אז מה באתי להגיד בעצם? שבקומדיה, במיוחד בבמה פתוחה, אתה בא לבדוק משהו, אתה לא יודע, אחי, אין מה לעשות, אתה לא יודע מה תהיה התגובה. ומקסימום אתה רואה שהקהל ממש הזדעזע. אז או שאתה אומר, אוקיי, אני לא מספר את זה יותר, או שאתה אומר, אני אבוא לזה מצד אחר, או שזה... כי לך בראש יש משהו של למה זה מצחיק. אתה סך הכל רוצה להגיע לשם. אתה מבין מה אני אומר? כן. וזה המקום לבדוק את זה בבמה פתוחה. איפה תבדוק את זה, אחי? ובסופו של דבר... כי אני אגיד לך סתם דוגמה. אני על חברים שלי, אני יכול לבדוק בדיחות מזעזעות, אחי. כאילו, ההומור הפנימי שלנו הוא מאוד שחור, הוא מאוד נוראי. מאוד. שזה פחות ההומור שלי בסטנדאפ. זה כאילו הומור שאני יודע שיותר מדי אנשים ייפגעו פה. אבל בין החברים, אני מרגיש, אוקיי, אנחנו בסביבה בטוחה, הכל טוב, אתה מבין? כאילו, אז כאילו בסטנדאפ אתה סך הכל רוצה לבדוק את הקטעים שלך פחות או יותר לקהל הרחב. יש בדרך כלל קהל מאוד מגוון. סבבה, אם אתה בערב שהוא סבבה, אמור להיות קהל מאוד מגוון. ובסדר, זה המקום לבדוק. בסופו של דבר אנחנו רוצים להצחיק. אי פעם אמרת משהו, כי אתה רוצה לפגוע במישהו, אלא אם כן הוא בן שרמוטה ובא לך לפגוע בו, כאילו, אין לך סיבה להגיד לו את זה. לא. אתה מבין? כן. עזוב, נמאס לי לדבר על סטנדאפ, בוא נדבר על... אנחנו זנית עושה על הסטנדאפ. מה דעתך על זנות? האם אתה זנאי, לידור? לא, אני אינני זנאי. זה נגיד מה שאני חושב שזנות זה דבר רע, לא? אני מסכים. אתה תומך? בזנות... אם זנות היא הייתה תחום שהוא קצת מתנהל כמו אונלי פנס, שכאילו יש איזושהי הסדרה ברורה. אונלי פנס זה מזעזע בעיניי. הכל מזעזע. אני נורא שמרן, כאילו, אבל... אני אוהב, רגע, ספר לי על זה, זה סקרנת אותי. מה זה אומר, אתה נורא שמרן? לא, כאילו, אתה יודע, זה נגיד אם אמרת... רוצה עוד... לא, אחי, תודה. אם אמרת אסל, לדוגמה, אם אני מבין נכון את זה, אז כאילו... כן. כן, עזוב אותך, גבר צריך אישה אחת, משפחה, ילדים, כל העולם הזה, אנחנו כאילו, לדעתי, אנחנו חיים בעולם מאוד מקולקל, ואנחנו כאילו מתירים הכל וחופש, ואז כאילו הכל, כל האידיאולוגיות מתערבבות בתוך עצמם, וכאילו אונלי פנס זה נהיה משהו פמיניסטי, איך לזה? נכון. אתה מבין? איזה שטויות זה, שכאילו, אוי, זה לא שאת שרמוטה, זה לא שאין לך אבא. כן. זה בסדר, את מועצמת. עכשיו, זהו, ואין לי נתונים לגבי זה, אבל אני בטוח ב-99% שאם תבדוק, כל מי שיש לו אונלי פנס, או שעברה פגיעה מינית בילדות, או ש... לא, אבל זה כאילו אותם... חד משמעית, גיוני. חד משמעית, אחי. תשמע. אז כאילו זה שזה נהיה לגיטימי, היה לי סיפור, אני לא אזכיר שמות, אבל הייתה ידידה טובה שכאילו... אתה יכול ראשי תיבות או שם בדוי, אנחנו נהוג פה פשוט. שם בדוי יותר. שם בדוי, איך נקרא לה? לא רוצה להעליב, כאילו להביא שם. לא חשוב. עדנה בן זכאי, יאללה, כן. כן. סתם שיש שם, נו כן, מה היה עם עדנה? אז עדנה העלתה סרטון כאילו לטיק טוק, שעכשיו כולם יראו את הסרטון וידאו על אין בלובר, סתם, אבל כאילו... מה זה הסרטון? לא, לא, לא. לא, הם לא יודעים מי זה, לא עדנה, זה שם בדוי. עדנה, הם חפשים, פתאום אתה רואה את הטראפיק עדנה, כן. לא, אחי, אין פה כזה הרבה מאזינים. אני מאמין, באמת ובתמים, שלאט לאט בעתיד, אתה מבין, פודקאסט זה נצחי, אנשים... כן, חיים, כן. אנשים חושבים בראש של טיק טוק, פודקאסט זה הכי, זה קיים. וואו, נכון. אבל אני איתך, כן, כן, תחזור ל... אז היא ילדה סרטון שכאילו היא... לא יודע, מסתלבטת עם חברים כזה וזה, כאילו... כן. ראש מינימלי בטח. אולי, לא, לא. אולי אני אפתח את אונלי פנס, אולי כאילו זה... יאללה, כאילו בסבבה כזה. אוקיי. או שאמרו, לא זוכר כבר מה היה התוכן של הסרטון, כאילו... אמרו לה, את מתאים לך אונלי פנס, ואז היא הוחמאה מזה, כאילו, כביכול וזה, ילדה לסרטון. תוכן טוב, אחלה סרטון, מצחיק. אבל כאילו כתבתי לה בינינו, בקבוצה של חברים, את מעודדת זנות, כאילו שתדי. כן, בסדר, זכותך. עכשיו, ואז כאילו נהיה ריב וזה, מה זה ריב? ויכוח. כן. ו... דיון סוער. ואני יצאתי כאילו השוביניסט, ואתה מבין? כן, כן, כמובן, אחי. איך להזזל? העולם השתגע, אנחנו עולם מקולקל. בוא, אני אתן לך כמה נקודות על זה. קודם כל,
אתה יודע, דרך אגב, זה פשוט הזכרת לי, יש לי איזה קטע סטנדאפ כזה שרק התחלתי לבדוק, כזה משהו שזה, שעל זה נכון שרצו לעשות באולימפיאדה ריקוד על עמוד. אוקיי. שמעת על זה? לא שמעת על זה? לא שמעתי, אולימפיאדה. כאילו, כן, ספורט אולימפי שריקוד על עמוד יהיה ספורט אולימפי. שמע. קודם כל, אני אומר לקהל, אני בעד. לגמרי, אבל כאילו, לא עם חזייה ותחת, אתה מבין כאילו? לא, אבל אני בעד. כי זה חתיכת ספורט, זה טוב. אני בעד שיהיה גם ספורט אולימפי, שהאבות שלהם, אני מחכה לפעם. יברחו ממזונות, אתה יודע, ממשמורת. זה חשוב. אין בעיה, בואו נאזן את ה... אתה מבין, אחי? עכשיו, אני אומר לך דרך אגב, אני יש לי קונספירציה, אחי, אני המצאתי תיאוריית קונספירציה. אני אוהב. אתה אוהב? באמת על קונספירציות. שכל העניין הזה של פמיניזם, סבבה? עכשיו, פמיניזם במידה מסוימת הוא נכון והוא בריא. נשים צריכות שיהיה להן... זה כבר מצחיק. במידה מסוימת מותר לך להיות אישה חופשייה, כן? לא, זה נכון, שיהיה להן השכלה, שיהיה להן זכויות שוות, שיהיה להן כל מיני דברים כאלה ואחרים. הגיוני? הגיוני. אבל מרגיש לי שהפמיניזם הלך כל כך רחוק, שמביישים את זה, סתם דוגמה, עקרות בית, אחי, זה דבר שמביישים היום. אתה מסכים איתי? כן, כאילו, שפוטה של בעלך, לכי. עכשיו, מה זה שפוטה? תעשי קריירה. אם בא לה, אם לא. תן לי לא תקרת בית, מה רע לי? נכון, האמת שכן, אני הייתי שמח להיות עקר בית. כן, אבל בדרך כלל, ברוב המקרים, זה לא עכשיו וזה משהו של 100%, ברוב המקרים, נשים מעדיפות להיות אלה שבבית, גם אם הן במשרה, הן יהיו משרה חלקית, אני מדבר כאימהות. אתה לא יכול לדעת אם זה כבר כאילו מה שהן מעדיפות, או מה שהחברה הסלילה אותם לזה. זה מעניין מה שאתה אומר, זה מעניין, אבל מה שאני בא להגיד, לדעתי אחי, אני אומר לך, אמא שלי הייתה עקרת בית רוב הילדות שלי. ווואלה, אני אומר לך, אמיתי. הרווחת אמא כאילו בבית. אמיתי, yeah. אמיתי, אחד אחי, והיא חינכה אותנו, לא היה אצלנו חכושה בה יחזור. אמא, אני, בוא הקפקף פה אונליין, אחי, הקפקף לראש, מה שרי. אני אומר לך, יעני, החזיקה אותנו קצר, ודווקא גם מצד שני, איפה שצריך, הייתה מלמד אותנו לעצמאות מלאה. לא הייתה משגעת אותנו שאנחנו בחוץ. תלוי בגיל, תלוי בזה. ווואלה אחי, אני אומר לך אחד אחד, סך הכל כאילו, אתה יודע, אין נשים בכלא, אנחנו חמישה אחים פשוט. אין איזה אחד וואלה. בכלא, יש לבן ברוך גם שהם הרבה אחים, אחד בכלא, אחד נרקומן, אחד זה. לא אחי, וואלה, הכל בסדר. يعني, אז חמישה אני... אחים כולם בכלא, אז אתה מבין, חלק אפילו שוטרים, בקבע, כל מיני, כאילו יחסית. וואלה, ואתה כבשה שחורה, אני הייתה סטנדאפיסט. כן, ועוד למדתי הנדסת בניין, אבל כאילו אמרתי על הזין שלי, עשיתי גם סטאז' על הזין, יעני. וואלה. אבל זה, אתה מבין אחי, אני לדעתי, קודם כל עצם זה שהן מביאות חיים לעולם. מה אתן לא מבינות? כאילו הן אומרות, אנחנו רוצות שוויון. אני מבין, בזכויות, ב-whatever, אני מבין, בהזדמנויות, סבבה. אבל כבר זה שאת מביאה חיים לעולם, בונה, זה מטורף, כאילו. אתה מבין מה אני אומר? לגמרי, אבל מה עם הגבר? הוא לא הביא חיים לעולם? כאילו, היא... בסדר, אבל הגבר, שזה גם משהו שלדעתי לא מספיק מכבדים היום, שזה גם מהפמיניזם. זה הדברים שאני נגדם. אז הוא רק מפרנס. מה זה הוא רק מפרנס, אחי? וואלה, כי אם אתה מכניס 100,000 נטו בחודש, זה לא... עזוב גם את הסכום. סבבה, אם אתה מביא את הסכום שמחזיק את המשפחה הזאת, מה, זה לא תפקיד? אני לא מבין, כאילו. חד תפקיד. אז הכל זה איזון, והכל זה, אבל כאילו, לפעמים הקיצוניות שאתה רואה בחוץ, אתה מבין, כאילו, איפה שאתה רואה הרבה ברשתות החברתיות ובתקשורת, הדברים הקיצוניים, לפה. האמת היא איפשהו באמצע, אחי. אין מה לעשות, זאת האמת. איך הגענו לזה? זה שאלתי שאני שמרן, כן. זה... רגע, מה זה שמרן? אתה נגיד שומר שבת? מה? האמת שכן, כן. מהשבעה באוקטובר. וואלה, הנחתי היום, הנחתי היום. הנחתי היום. וואלה, יפה מאוד, אתה מרגש אותי. כן, לא, אני תמיד היה לי זיקה ליהדות, כאילו, בית מאוד מסורתי, הייתי בגן דתי, כאילו, אז... האמת, אני הייתי בבית ספר דתי, אתה רק בגן. לא, אני רק בגן, בבית ספר כזה. אבל בגן, איפה היית? כי אני חושב שהגן יותר משפיע. גן דווקא חילוני, כן? כי זה... זה השורשים, כאילו, כל מה שאתה מכיר, כאילו. אני אגיד לך מה היה לי אצלי. אני הייתי בגן חילוני, באחד מהימים, עוד פעם, אבא שלי מספר לי את זה, אני לא זוכר את זה, הזיכרון שלי לא כמו שלך. הוא אמר לי כזה, סיפר לי על זה, שבאתי אליו באחד מהימים ואמרתי לו, אבא, תגיד, מה זה, איך זה שבאנו מהקופים?
פה אמר אני כותב אותו אצל דתי, רושם אותו, לא יודע, כי אבא שלי כזה מרוקאי של פעם, הוא לא איזה דתי גדול, אבל יש לו גבולות. הזכרת לי סיפור, לא, אני גם, אני הייתי בגן דתי כאילו, וזה, אז כאילו מגיל קטן, לומדים אותנו על אלוהים ועל זה, זה. ויום אחד באתי לאבא שלי, גם באיזה גיל גן, אמרתי, אבא, אם אלוהים ברא את הכל, אז מי ברא את אלוהים? שאלה יפה? שאלה, מדהימה? תחשוב. שאלה פילוסופיה עד היום של הפילוסופים הגדולים, אחי. זה שכאילו, שאלתי, זה ילד תרחן. מה הוא מאכל? זה אני סקרן. אז הוא נבעל, כי הוא לא ידע מה לענות לי. כן, זה הדור, זה הדור. אל תשאל את זה יותר בחיים שלי, שלא תצא לי כופר. אבל כן. זה חייף, חבל, רשם אותך לבית ספר חילוני, כאילו הכל... כן, כי בבר יעקב לא היה הרבה יותר אופציות, היה כאילו... העיקר שיהיה קרוב לבית. היה שתי בתי ספר, היה או את הדרים, שזה כאילו ממלכתי, בית ספר ממלכתי, או את בית ספר רשבי, שזה ממלכתי דתי, אבל זה כאילו... זה היה בית ספר פחות טוב אוקיי, קורה? כאילו, כן, כן, זה היה בית ספר דתי מדי, כאילו, הפרדה בנים, בנות, כיתה א', כאילו, כן. לאן הלכת? אני נגיד ביסודי, היינו בנים עם בנות ביחד, ויש לזה יתרונות, אחי. אני, כאילו, אתה יודע איך התרגשתי שקיבלתי כיף מבת? אתה יודע, תופסת כיפים כאלה. באיזה גיל? כיתה ג' ד' כזה. כיתה... אחי, זה היה מרגש. לא, כי כשאתה בבית ספר דתי, אחי, הכל מועצם. נכון, שרתי את ה... מה יש לך, הם שוגע? אני אומר לך, אני לא אשכח, איזה כיתה A או ו, ישבתי ליד איזה בת, שבאותה תקופה הייתי דלוק עליה. נראה לי היום בכלל יש את איש, עניינים. יש מצב אימא. אחי, אז הייתי דלוק, אתה יודע איזה... איך הלב שלי דפק, סתם יושב ליד, אחי. אני... וואו, אחי, זה מעצים את הדברים. עכשיו, מצד שני, הייתי בטול לגיל 19. אתה מבין? כן, גם אני. אז יפה, אתה מבין, זה לא... אז זה לא בהכרח קשור לבית ספר. כל אחד זה שלו. תגיד, רגע, אתה איש על זוגיות, אתה ברווק, מה, תספר לי קצת? אני... הנפש שלי, אני איש על זוגיות, אבל אני רווק נצחי לצערי. מה זאת אומרת? כאילו, רוב הזמן אתה רווק, אבל אתה כן רוצה זוגיות. כן, מאוד. למה אתה חושב שזה? מה... אולי הפמיניזם? אולי יותר מדי. לא, אני חושב שזה חוסר ביטחון שיש בי. לא יודע להתחיל, כאילו... הרי כן, צריך לשנות את זה, כאילו... אתה חושב שיש איזה משהו ספציפי בך, אם זה באופי או לא משנה מה, שכאילו פוגע לך בביטחון? איזה משהו, אולי משהו שחווית? קודם כל גדלתי בתור ילד שמן. אוקיי. זה כבר פוגע בביטחון. כן. ואתה מבין או אבל... או שבגלל שהייתי חסר ביטחון, הייתי שרת, זה גם... אתה מבין אותי מה משגע אותי בפוליטיקלי קורקט, למה זה, עכשיו אני עצבני, אחי. כאילו, כי זה משהו שאני מבין כמה הוא עמוק וכואב לך, עוד פעם, כי הייתי ילד שמן, זה לא חוכמה, כי היום אני כבר אולי התגברתי, קרא לזה איך שבא לך. אבל מה שאני אומר, אני מבין את הקושי שבדבר, ואז אתה עוד שוחק על זה, אנשים לא מבינים את המעלה. נכון. ואז הם כאילו עוד, גם אומרים לך, לא, למה אתה צוחק על זה? זה משגע אותי, אחי. זה משגע אורי. כי אולי השלב הראשון בדרך להתגבר על העניין הזה, כי זה לא משנה אם זה כי תרצה להתחיל whatever לעשות, אם זה תזונה או לא משנה, או סתם להגיד, וואלה, זה מי שאני, וכאילו, אתה מבין מה אני אומר? זה לדעתי השלב הראשון, בוא נה, אתה צוחק על זה, מה רע? זה מי שאתה, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? לגמרי. אז כאילו... זה המאה לפעמים בפוליטיקלי קורקט, כי במידה מסוימת יש שם משהו נכון, אתה לא רוצה לפגוע באנשים. אבל מה, אני לא יכול לצחוק על מי שאני? מה זה? לגמרי, מצד שני, כן. הייתה איזה אודישנים לתחרות סטנדאפ. אני יודע על מה אתה מדבר, הזמין אותי גם. כן, אז עשיתי להם קטע וזה, ואז זה דקה וחצי על זה שאני שמן. כן. ואז כל הביקורת שלהם זה כאילו... וואו, אתה יכול לעשות מופע שלם על איך זה להיות שמן, וכאילו, יאללה, התחילו להרצות לי, אתה יודע, יש בחורות שכאילו, אתה רואה בחורה כוסית, ודווקא חבר שלה שמן, הם אומרים, סתום את התחת שלך, מה אתה? כאילו, אז זה גם מצד אחד, כאילו, בוא, כאילו, סתמו את הפה, אני אדבר על מה שבא לי, ואל תגידו לי, לא לדבר או כן לדבר על משהו. במיוחד בבמה פתוחה, אחי, בסופו של דבר, כשאתה הולך למשהו שהוא לא במה פתוחה, זה אומר שאתה כנראה בדקת את זה מספיק. עוד פעם,
זה אם אתה בן אדם שפוי עם ראש על הכתפיים. בדקת את זה מספיק, ראית שרוב הקהל צחק, וזה מה שאתה מביא להם, משהו שקהל צוחק ממנו בדרך כלל. אני, היה לי הרבה קטעים, היום אני פחות עושה את זה, אבל היה לי מקרים שקהל לא צוחק מאיזה בדיחה, שואל אני, אתה יודע, עשיתי אותה כל כך הרבה פעמים שאני יודע שזה מצחיק, אני מספיק בטוח, אומר להם, מוזר, אתמול צחקו, כאילו סתם אומר להם, אתה מבין, צוחקים איזה בדיוק, הם כזה, אוקיי, זה פותח אותם כזה, כי זה העניין, מה אתה סך הכל מנסה, אנחנו סך הכל באים להצחיק אחי. נכון. אז בעצם מה דעתך על ביבי, בוא נדבר, סתם, עזוב אותי, אין לי כוח לחרה הזה. רגע, אבל תגיד, מה עשית בצבא? אם אנחנו כבר מדברים, פוליטיקה זה איכשהו מתקשר לצבא, היום מלחמה, כן. חיילים. מה? אז אני לצערי לא עשיתי צבא. בסדר, קורה. מה, כאילו, כן. זה משקר בעניין? או מה? לא, הרבה פעמים סיפרתי, כאילו התבאשתי וזה, סיפרתי שכאילו לא, הצבא לא רצה אותי כי אני שמן, אבל זכר, לא, היה לי התקפי חרדות בתקופה של הגיוס. ברמה שכאילו לא הייתי, לא הלכתי לצו ראשון. אוקיי. Okay. באו כבר כאילו, במקרה לא הייתי בבית שהם באו, אבל באו כאילו קצינים, כאילו הייתי עריק כביכול, עריק או נפקד, לא יודע מה אני, כן, מה זה נחשב. כן, תלוי בפרק זמן. ברמה כאילו שהלכתי לצו הראשון, שלחו לי כבר מכתבים אדומים, וזה הלכתי עם אמא שלי לצו, כאילו ברמת החרדה, ואז כאילו קבן ראה אותי, אמא שלך חזר, אתה לא צריך צו. זהו, ראה שזה אמיתי. כן. ראה, בסדר, אחי, אתה יודע, כל אחד והזה שלו. אני אישית עשיתי צבא, ועשיתי שירות, אתה יודע, מעל ומעבר, אין לי כוח לפרט על זה, אמית, היא תוקפת אותי, מפחדת מהאצבעות שלי, זה מי שרואה. ווואלה, אחי, אני אומר לך, לאחרונה, הבנתי לעומק איזה פוסט-טראומה יש לי, ואני צריך לטפל בה. המדינה לא מכירה בזה. זה גם קושי, אני, זה גם משהו שצריך להציף. אני לא היחיד. אפשר לשאול ממה? הייתי בוא נגיד במילים, כי יש דברים שאסור לי לפרט לעומק, בוא נגיד הייתי ביחידה מיוחדת של מגב. אוקיי. Okay. וגם מגב עצמו, אחי, לא צחוק, אני אוכל לבנים לראש, אחי, אני בעל הנעלן, 3 פעמים בשירות לי אכלתי אבן לראש, המזלתי היה לי כסדה, זה מצלק, אחי. אכלתי איזה פעם פצצה של החיים קרוב לאוזן, מזל, אחי, מזל באמת שזה פגע בכסדה, ושמעתי כזה, כאילו התפוצץ לידי רימון, אתה יודע, אתה יודע מה זה כלא דוד, שמעת על זה? לשלעירות כאילו? זה משהו, זה יש להם למחבלים האלה, שהם עושים כזה, איך להסביר לך, זה כמו כזה, אתה לוקח בד, ואז זה נותן מומנט, כאילו. זה כמו רוגטקה, אבל אלוהים ישמור, לסלעים אחי, מאיך לאבנים, זה יכול להרוג, זה יכול כאילו להכניס אותך להשפוז, זה דברים הכי... אז היה לי תקופות, אני גם אחים שלי במגב, דיברתי איתם על זה, כולנו אחד לאחד, היה לנו כמה חודשים של עוד אחרי הצבא, של כאילו אתה רואה סתם ציפורים כזה, אתה יודע, ממריאות, אתה היה אני ככה, אתה חושב שאתה מגן על הראש, כן. שכאילו אתה חושב זה אבנים, אז... זה עוד כלום, היום אני בדיעבד, היה לי מקרים אחי, אלוהים ישמור, עזוב, אתה לא מבין לאיזה רמות זה מגיע, זה כאילו, זה חבוי עמוק, ועוד אני מודע לזה שהפוסט טראומה שלי הוא יחסית רגוע, כאילו אני מודע, אני פתאום התחלתי להקל איזה דבר מטורף זה אחי, ולא כל אחד מתאים, וזה בסדר. לגמרי פעם, כל אחד, זה... זה משגע אותי גם, שיש אנשים שמביישים אותם, וזה, אחי, כל אחד ומה שהוא יכול לתת והכל בסדר ואני בטוח אחי, מספיק ממה שדיברתי אותך, מה שהכרתי אותך וזה, אני מאמין שאתה נותן בדרכים שלך, כל אחד והדרך שלו אחי, כל בסדר. וזה זה מדהים. תשמע, תגיד לידור. כן. יש לי שאלה אליך, בנימה אופטימית זאת, איפה אתה רואה את עצמך ככה בעתיד? נגיד אתה עושה סטנדאפ, אתה מורה לתיאטרון, מה... 5-10 שנים, לא יודע, לא רוצה לזרוק לך סכום עכשיו מסוים. כן, אני גם לא אוהב להמר על סכומים. כן, מה הייעוד, מה... אני לא יודע אם להגיד את זה בכל, אבל כאילו, נתתי לעצמי דדליין שאם אני לא, כאילו, מתפוצץ עד גיל 35, אני כנראה איפה. אבל למרות שאני מקווה לא להגיע למצב שלא פרצתי עד גיל 35, אבל כנראה שאני לא אפרוש.
כאילו. אבל יש לי שאלה כזאת, יש לי שאלה כזאת. אתה מרגיש שאתה עושה כל מה שביכולתך כדי שזה יקרה? לא. יפה, אז אני מאמין באמת ובתמם, לא... מרגיש לפעמים, נכון אני מרגיש לפעמים כאילו אני איזה מנטור? חי בסרט כזה, נכון? כאילו חי כזה, תשמע, אני יודע מה אתה צריך לעשות לידו, אתה מבין? לא, אבל באמת, אני הגעתי למצב אפילו שאני לפעמים מופיע ברחוב, ואני עושה דברים הכי יזויים שבעולם, כי אני החלטתי, האמת אפילו לא הצבתי לי דדליין. אמרתי, אין אופציה אחרת. זה מה שאני עושה, אני הולך לעשות סטנדאפ. ונגיד אני, יש לי בת זוג, שאני מת עליה ואישה מדהימה והכל, ומסכנה, חוותה את הפוסט טראומה שלי ברמות קשות, כאילו, עזוב, זה כבר לא ייכנס לזה לעומק, ואישה מדהימה, והמשפחה שלה לפעמים זורקת לי, כאילו, בגלל שאני מהנדס, לא, זה תחביב שלך, סטנדאפ, אתה מהנדס, אתה זה, ואני כאילו מדי פעם כל הזמן מנסה להסביר להם וגם לה, והיא יודעת, זה מה אני אעשה, אחי, נקודה. אבל קודם כל, עצם זה שאתה אומר את זה, אני כן מאמין בך, אחי, ואני מאמין, ואתה יודע, אני שמתי לב, אתה קורא ספרים, סתם מעניין אותי. כן, לא באופן קבוע, אבל מדי פעם, כאילו, נזרק על איזה ספר. איזה ספר, יעני, נתן לך בראש, אחי. הנה, זה פינת המלצת הספרים. וואלה, ספר עלילתי, כאילו, לא עכשיו תובנות וזה. איזה עלילה, מה הולך שם? מצרפי המקרים. אני יצא לך לשמוע. שמע לי מוכר, יש לי את זה נראה לי. כן, איזה צירוף מקרה, סתם. לא, כי אני די בטוח שמישהי הביאה לי את זה מזמן. ואדם זה סתם יושב. וואלה. ספר טוב, מומלץ? תקרא אותו, כן, ספר ממש טוב. וואלה, אוקיי. מה ככה באופן כללי, מה הולך שם? בעיקרון יש כאילו, מספר על חברה של מלאכים, או תקרא לזה איך שתקרא לזה, שכאילו ה... תפקיד שלהם בחיים הוא לצרף מקרים, לסדר את זה, ולגרום לכך שכאילו... שדברים יקרו. על אפקט הפרפר כזה. רבין ימות. דברים. לא. כן, אבל כאילו, בסדר, כאילו, כל מיני... ביבי יישאר בשלטון לכל חייו. שעל ידי פעולה שאני עכשיו אזיז את הכוס קפה פה וזה, אז לא יודע, ויוולדי יגלה שהוא צריך ללמוד פסנתר או משהו כזה. אפקט הפרפר, יענתי. כן. כן. שם אנשים שכאילו, שזה התפקיד שלהם, ויש להם, נותנים להם משימה. וצד הדרך וספר כאילו קרה לך איפשהו בחיים שהרגשת כזה הבנתי את הייעוד שלי גם זה איזה משהו ספציפי קטן קרה לך משהו כזה? אתה אומר בוא נע זה מה שאני צריך לעשות זה לא אלפיים שהייתי כאילו אני יודע כי זה גדול ככה קרה לי עם הסטנדאפ אבל באיזה אופן זה הייעוד שלך? תראה, אני כל חיי מאוד אוהב קומדיה, צורך קומדיה בכמות חולנית, ולפני כמה שנים שהייתי סטודנט להנדסה, אמרתי, כאילו, הייתי צורך הרבה קומדיה כרגיל, הרבה סטנדאפ, הרבה זה, וכאילו פינטסטי על זה, אחי, ולאט לאט כאילו הבנתי, בואלה, זה מה שאני צריך לעשות, לאט לאט זה רק בער בי עוד ועוד ועוד, ואני אומר בתמימות, אני לא יודע כלום. כן, זה מה שאתה צריך לעשות, כן, אבל ייעוד כאילו... כנראה זה מה שאני אמור לעשות. שאתה יודע למה אתה צריך לעשות, אתה מבין מה אני אומר? אני לא יודע למה, אף אחד לא יודע למה. זה כאילו אנחנו לא יודעים את הלמה, אחי, אנחנו לא יודעים. יותר מזה, אתה יודע מה אני הבנתי לאחרונה? אני קורא הרבה ספרים, ואני אוהב את ההתפתחות אישית, אבל דרך אגב, אם אתה ממליץ, אולי אני אקרא את הצירופי... איך זה נקרא עוד פעם? מצרפי המקרים. מצרפי המקרים, חברים. שמתי לב, אחי, קראתי ספר על זיכרון, יש ספר שאני קורא עכשיו על הרגלים. שכחת איך קוראים לו? סתם. האמת, יש לי איזה פאנץ' דלוח כזה, כן, כן. לא, יש לי פאנץ' כזה של על ספרים, יש לי כאילו על, קניתי ספר על דחיינות, אבל נראה לי אני אתחיל לקרוא אותו מחר. כן, פאנצ'ים כאלה של שקל וחצי, אתה יודע. זה הפאנצ'ים הכי כיפים, כאילו שהם כאילו על הרצפה ואף אחד לא מרים, אני ארים. כן, לפעמים אני כזה, זה בקהלים ספציפיים, אני אומר, אתם הקהל בשביל זה, כן. אבל מה שבאתי להגיד, אחי, קראתי ספר על זיכרון, לאחרונה על הרגלים, וממש מזמן, האמת, ראיתי את הסרט על הסוד, שזה כאילו יש לו ספר וזה. כן. הכל, אחי, ואני שם לב, זה גם בתנך, זה בכל, אני אומר לך, בכל ספר, יעני, באמת מהחזקים של התפתחות אישית, אתה יודע מה משותף לכולם, הבנתי את זה עכשיו, אחי, לפני רגע, אתמול, אתה יודע מה? אמונה.
ומה זה אמונה, אחי? לגמרי. שאתה אמונה... שאתה יכול. ידיעה, מבחינתי אמונה וידיעה זה שווה. לדעת זה אמונה אמיתית. כן. שאתה אומר, אני יודע שזה שלי, ואז זה יבוא. אם אני יודע שזה שלי, זה יגיע. בדיוק, ואהבתי שאמרת יודע שזה שלי, כי מה זה בעצם יודע שזה שלי? זה לא אמונה רק בעצמי. אתה אומר, זה אני יודע שזה מגיע לי, אני יודע שזה נועד לי. אתה מבין? זה מעבר כן. אליי. זה משהו שהוא חיצוני, זה לא משנה אם אתה מאמין באלוהים או לא. זה משהו שהוא אמונה חזקה. אז בהרגלים, נגיד, הבנתי שלהתגבר על הרגלים, אחד הדברים הכי חשובים, בין היתר יש שם הרבה דברים, זה להאמין, ומעבר ללהאמין בעצמך, להאמין שאני יכול, ולהאמין שהסביבה תעזור לי להבין שאני יכול, כאילו, אתה מבין שזה חזק ממני, שאם אתה, אחי, אתה לא מבין איזה עוצמה יש לדבר הזה, אתה לא מבין. אני, קשה לי לתאר, כאילו. אולי אתה מבין. כן, האם... זה... שאלה לי אליך, לידור, האם אתה מבין את העוצמה של הדבר? אני מבין. שמע, יש ימים שאני מבין, ויש ימים שאני אומר, לא, כאילו, לא מצליח. זה העניין, כי אתמול סתם... לחבר את ה... כי אתמול, בת זוגתי, שתחיה, איך אני אוהב את זה, נכון? זה דיבורים כאלה של נשואים, דיבורים כאלה של... שתחיה, לקורגת אותי עם הקניות, אתה יודע, דיבורים של גמורים. בקיצור, אחי, היא נרדמה כזה, הייתה גמורה וזה, אמרתי, מה לכאן אני אקרא מהספר, הרבה זמן לא קראתי ממנו. פתאום קפץ העניין הזה של האמונה שידעתי אותו. אבל פתאום, אחי, הבנתי איזה חשוב זה. זה הזכיר לי. וזה תמיד. דרך אגב, תגיד לי, הנה יש לי שאלה אליך מדהימה, אחי. נו. הופעת עשרות פעמים, נכון? לפחות. כן, אולי עשרה. מקווה שכן. עשרה פעמים. לא, כי הרמה שלך ל-20 פעמים היא מדהימה. הלאה, תודה. אז אחי... אז אני אומר לך שאתה חייב להתמיד, ודי, אתה עוף על זה. איפה, איך מגיעים כאילו, אני באמת כאילו, כל ה... אני ב-20 פעמים הכי... אתה יודע, מוסיף פלוס 2 לשם שלך כבר, כאילו, אז איך מגיעים לזה? העניין הוא בדיוק להוסיף את הפלוס 2, לעבוד קשה כדי לנסות. וגם לדאוג ששם יבוא, אתה יודע, חברים אומרים, די, עזוב, תשחרר אותי, אני מכיר את הפאנצ'ים שלך. אני כבר לא מביא חברים, יש טכניקות, אז אני מדבר על זה, אחי, עזוב אותך. העניין מי שרוצה, אחי, מביא, ויהיה בסדר, וגם אם לא מביא תביא את הסחורה, תצחיק, זה, הכל יהיה בסדר. אתה מבין מה אני אומר? בסופו של דבר, מה שאני אומר, איפה היינו על אמונה. רציתי לשאול אותך כזה דבר. האם היה לך איזה ערב שבאת, אולי לא היה לך אפילו ערב אחד כזה, אבל סתם שאלה, האם היה לך איזה ערב ספציפי, שבאת עם אמונה שלמה, של הערב הוא יהיה מצחיק. הערב, סתם אמונה, לא תלוי בי. הקהל כיפי, אני באתי בווייב טוב, הערב יהיה מצחיק. ולא היה מצחיק. האם היה לך דבר כזה? לא, שאלה יפה. כאילו, באתי להגיד לך בטח שבאתי לזה, אבל לא. לדעתי, בוודאות לא. תחשוב על זה, אבל באמת, כי אני שמתי לב... לא, היה פעמים שבאתי עם אמונה שלי יהיה בסדר, והיה לא בסדר, אבל כאילו, יהיה מצחיק, חד משמעי וזה. יהיה מצחיק, הקהל נראה שהוא קהל, זה כיף. אני באנרגיה טובה, יהיה מצחיק. יהיה מצחיק, אני מאמין, לא תלוי בי, יהיה מצחיק. לא, לא קרה לי, אבל כי גם כי אני כאילו גם לא נוטה לשקר לעצמי, יש פעמים שאני חושב שלא יהיה מצחיק, אז אני לא בא ואומר, יהיה מצחיק, כאילו, אם אני מגיע למצב שאני אומר, היום יהיה מצחיק, אני מבסס את זה על משהו, אתה מבין? אז אני, עוד פעם, בקטע של אמונה, זה לא עובדה. כן. זה לא עובדה. ברור, אבל האמונה, גם האמונה, היא מתבססת על משהו בגדול. נכון. במתבססת על זה שהכנתי את עצמי, הכנתי פאנצ'ים, התכוננתי, הכל טוב. מה שאני אומר, אחי, אני שם לב על עצמי, לא יודע עכשיו להגיד לך למנות שעות או whatever כמה זמן במה יש לי, אני מסתכל כל הזמן במה שלי. כל פעם שזאת האווירה שהייתה לי, היה מצחיק, אחי. היה מצחיק והיה מדהים והיה כיף. אחד, סבבה, אני אומר לך ברמה הזאת, וזה מה שהבין לי, זה מה שגרם לי, כאילו נפל לי אתמול לאסימון, על משהו אחר לגמרי, על משהו על הרגלים, את הכוח של האמונה. אחי, אני אומר לך, סתם דוגמה, אתה אומר שאתה איש של זוגיות, אומר לך על עצמי גם, על עצמי, הנה, אני אספר לך על עצמי, לא רוצה להטיף. אני הייתי באיזה רווק, סוג של רווק נצחי, אחי, ולא אהבתי את זה, באמת לא אהבתי את זה. כן, היו לי תקופות שלא הייתי בנוי לזוגיות, וזה אין מה לעשות, כל אחד והתקופות שלו. אבל באופן כללי, רציתי זוגיות. וברגע שהאמנתי, שמעתי איזה משהו, איפשהו, ובאמת האמנתי,
וואלה, מגיע לי שאוהבו אותי. מגיע לי לאהוב בחזרה, מגיע לי. מגיע לי, באמת האמנתי בזה. וואלה, זה בא, אחי. אתה מבין? אני אומר לך, אנשים, יכול להיות שאנשים עזבו, ואני מצטער בשבילהם, שהם עזבו את הפודקאסט. למה, למה? כי זה משהו לחיים. לגמרי. לך אמיתי, אחי, אני באמת, אני נהייתי סוטה של הדבר. סלח לי, אני יודע שאתה אדם מסורתי. אני מבחינתי, וזה לא משנה אם זה באלוהים, לא משנה אם זה באלוקים. לא משנה אם זה באדונה. כל הזה. יש לך, אם היינו מוסלמים, אחי, אתה יודע, יש לך את הזה, אתה מסבחה. איך הם קוראים לזה? מסבחה או משהו כזה. מסבחה. הם מעבירים, יש לזה יותר מ-100 שמות. זה לא משנה. האמת יש, כאילו, לפי היהדות יש 70 שמות, אם אני לא טועה. 72, לא יודע, משהו. הדושם, עניינים. הרבה שמות. אז מה שאני אומר, זה לא משנה גם אם זה בכלל לא בזה. כל עוד אתה מאמין באמת ובתמים במשהו, אתה מאמין שבעתיד יהיה לך בית. זה לא מובן מאליו בימים האלה עם אתה יודע, יוקר המחיה המטורף. כן. אתה מאמין שיהיה לך משפחה בריאה ונכונה וטובה, שאתה מאמין בזה באמת. אני גם היה לי נגיד משבר בזוגיות, והבנתי שזה סתם עניין של אמונה. כי אישה מדהימה. אבל זה גם כאילו, אני לא אפשר, נותנים לזה כאילו תיקוף של 100%, ואז כאילו אם אתה ממש לא. רוצה משהו ומאמין בו, והוא לא קורה, אז אתה לא מאמין באמת. אז טוב, בתת מודע שלך אתה לא רוצה זוגיות. כאילו, אתה מבין? אז משהו שאני מאוד אוהב נגיד ביהדות, אחי, שלא בהכרח אתה צריך להיות איזה מאמין גדול באלוהים, בגלל זה יש לך את האלה ש... אני לומדת קבלה, נכון? כלל, אני לומדת... אז כאילו, יש הרבה חוכמה... ויש איזה עניין, אחי, ההשתדלות. אתה חייב לעשות השתדלות. אין פה. אני מאמין שהננה מרחפת תיקח אותי אליו. לא, אבל לפעמים, כאילו, אני מאמין, כאילו, קודם כל כן, אני מאמין, אני מאוד מסכים עם מה שאתה אומר, אבל עד גבול מסוים, ולפעמים יש לך, לא יודע איך אני אקרא לזה, אבל יש חסימה בשמיים. זה קורה לכולנו. באיזה עניין מסוים. כאילו, אגב, אני חוזר רגע אחורה להמליץ על ספרים. כן, אז אני רוצה, משאיר את ההמלצה על מצרפי המקרים, אבל אני רוצה להמליץ על ספר קצת יותר חשוב. התורה, כאילו. התורה הקדושה. התורה הקדושה, כן, לא, יצא שכן, כאילו קורא פרשת השבוע. מצחיק אותי ששניים, שלוש פרקים אחורה, הרחתי פה איזה מישהי, אחי, אם אתה שומע את הפרק, אלוהים ישמור, כאילו. זה היה אני לפני כמה עשרות שנים בודדות, היו שורפים אותה על המוקד, יעני זאת עם מחשפה. לא, באיזה קטע? לא, סתם דברת פתוח על המיניות וזה, כאילו. לא, הכל טוב. בסדר, לא, זה בעיה עם זה. נו. אני גם, אני כאילו שמרן, אבל אני לא מתחסד, אתה מבין? כן, קשה לי עם המתחסדים דרך אגב. שכאילו, הבן אדם, סתם דוגמה, יש לך קהל, שאתה יודע שהוא, בבית שלו, הוא רואה אסף יצחקי, הוא רואה יונתן ברק, הוא רואה whatever. כן. אני גסויות וזה. ואז פתאום בהופעה, לא, מה, איך אמרת? זה קשה לי עם זה. אם זה האמת שלך, אם קשה לך באופן כללי עם זה, אני מבין. אז לא, אז כאילו, אני אומר, הדרך חיים שלי, מה שאני מאחל לעצמי וזה, היא שמרנית, אבל אני כאילו, אני חי בעולם הזה, אני יודע מה קורה בו, מה לעשות. קיצר, כן, ולמה אתה ממליץ על התורה? ספר. זהו. אז יצא שכאילו, בשבעה באוקטובר, באמת זה כאילו נפל בדיוק בשמחת תורה, והתחלנו מחזור של פרשת השבוע, וזה, אז אני קורא קצת פרשת השבוע. וואלה, אוקיי. וואלה, ספר מדהים, אחי, קודם כל, כאילו, שם גם עלילה. מטורפת. ברור. אתה מכיר את המערכון הזה בפרלמנט שהם יוצאים בבית כנסת, ושמעת מה הוא אמר, אבא, זה הפרשה בתורה שהשקיעו בה הכי הרבה תקציב. על איזה פרשה הוא דיבר. אתה יכול לקחת את זה לאן שבא לך, אבל כאילו. מעניין אותי על איזה פרשה. אין, שמה, הפרלמנט זה גאוני. כי את זה ספציפית אני לא מכיר. וואי, אני חייב לראות את זה. הפרלמנט, אחי. נו, כן. אז קיצר, אז גם בבח... פרשה של לא מזמן. כן. אז גם מדובר על הנושא הזה של האמונה וזה, ותפילות ועניינים, ושמשה כאילו, אלוקים גזר עליו שהוא לא נכנס לארץ, והוא התפלל, הוא אמר כאילו, תן לי להיכנס, עברתי את כל המסע הזה, תן לי, הוא אומר, בשפה שלי, כן, הוא אמר, עזוב, אל תחפור. אמרתי שאתה לא תיכנס, אתה לא תיכנס. או כמו ששחר אומר, לא בשבילך כפרה. כן.
לא אמרתי חב, כאילו, כבוד הרב שחר. וזה יפה, כאילו, שכאילו, חשוב להאמין, חשוב זה, אבל אם כנראה יש משהו גדול ממך, אז זה אמונה שיודע אמיתית. שזה לא בשבילך, זה אמונה אמיתית. שזה לא שלך, אז כן. זה לא שלך. כן, כן. סתם דוגמה, נגיד בן אדם נולד גיי, סבבה? אוקיי. אני לא יודע, אני אולי בדעת אומרים דברים אחרים, אבל כאילו, נולד גיי, ואז הוא מנסה להכריח את עצמו, לעשות משהו אחר. לא משנה אם גיי, לא משנה מה. זאת אומרת, זה לכל הכיוונים. אולי, סבבה, אתה יכול להגיד לעצמך, אני צריך לבדוק, אולי אני לא, אולי אני כן, אולי אני זה. אבל כאילו, בסופו של דבר, לא יודע למה הלכתי לכיוון הזה. אני לא יודע אם הוא קשור או לא, אבל כאילו, בסופו של דבר, זה בדיוק יושב על הנקודה של האם זה שלך. האם זה מי שאני, האם זה מה שאני אמור לעשות. ובסופו של דבר, דרך אגב, הכי חשוב לדעתי, אנחנו כבני אדם, כל הזמן תקועים בעבר, בעתיד, בזה. אנחנו לא מספיק בהווה. גם נגיד רשתות חברתיות וטלוויזיה וזה, אתה כאילו בורח מההווה קצת. רואה איזה משהו, רואה איזה זה, לברוח. ההווה, אחי, אנחנו אנשים בורחים מזה. כן, זה... כי ההווה זה... ברגע שאתה נמצא בהווה, אתה כאילו נכנס לאיזה זון, כאילו... כן. זה... קרה לך, אחי? אני אומר לך, קרה לי איזה פעם שהייתי סחי בלטה, לא שתיתי, לא ישנתי לו כלום, ולא יודע איך להסביר, הייתי נוכח מוגזם, אחי. הייתי נוכח, נסעתי להורים שלי, זה נראה לי היה ארוחת שישי, בדרך אליהם, כל עץ ירוק, יעני, אני מרגיש אותו אחרי, אני לא יודע איך להספיר לך, זה היה, אני לא יודע מה עבר עליי באותו יום. הייתי נוכח ברמות, וזה אחי, זה יותר טוב מכל סאטלה שחוויתי בחיים שלי. קרה לך פעם, אולי איזה רגע, אולי איזה זה, אתה יודע על מה אני מדבר? כן, יכול להיות שזה רגע ספציפי, מאוד ספציפי. סתם, וואלה, עכשיו אני נזכר שכאילו, איזה יום אחד נוסע בתחבורה ציבורית, כאילו, וחם, ומגעיל, וזה, ופתאום אני מחכה לתחנת אוטובוס, ועל התחנה יש עץ. כאילו, גדול, מטורף, נותן צל. ופתאום התרכזתי בצל, אמרתי, יו, איזה כיף, תודה לאל על העץ הזה שנמצא פה עכשיו, כאילו, איזה מטורף. וזהו, ואנשים עוברים במדרכה, וזהו, הם שמים לב שיש עץ. הם לא מעריכים את העץ, הם לא מעריכים. אמיתי, אחי. זה נשמע הכי כאילו אנחנו מחבקי עצים, אבל זה לא עניין של מחבקי עצים. לא, אני מחבק צלים. צל, אחי, צל, זה מורא. שמת לב שיש הבדל בין צל של עץ לצל של בניין או משהו, כאילו. מה, כן, יותר נעים כזה, יותר רוח. כן, אתה כאילו, לא משנה כמה חם בחוץ. אם אני מתחת צל של עץ, אני סבבה לי. בטח. זה כמו, זה המזגן של הטבע, אחי. לגמרי. אשכרה. עצים, אני רוצה בפנייה. לכל קהל העצים. כל קהל העצים שמאזין לנו. רוצה. לא, אתה יודע באמת. אורן, אהבת את הבדיחה, סתם. מי זה אורן חדש? עץ, כאילו. אלון, אני יודע. לא, האמת, אתה יודע שאני, אני מת על, אני מגדל לאחרונה צמחייה, יש לי קצת... כל מיני, איך זה נקרא? צמחייה או צמחייה? לא, הלוואי. הלוואי והיה לי דברים של זה. יש, אם אתה רוצה אחרי זה, לא משנה. לא, אני הפסקתי. יפה. ספר לנו על זה, מה זאת אומרת הפסקת? או שאתה לא רוצה להיכנס? לא. הייתי מחור. היית כאילו חזק? כאילו, לא יודע אם חזק, כי הייתי מעשן מאוד. דרך אגב, סליחה שאני קוטע אותך, כי מרגיש לי בתור אחד שמעשן מדי פעם, אני לא מבייש ולא כלום. מרגיש לי שנותנים יותר מדי תיקוף לאישון קנאביס, כאילו זה, אתה מבין מה אני אומר? כאילו זה סבבה, כאילו הכל טוב, כן. אחי, מה, זה מים, זה אוכל, לא, מה? זהו, לא, אני נגד לא. זה, כאילו, זה דבר רע, כאילו. ברור. אם אפשר להוציא את הסגולות הרפואיות מה-CBD, כאילו, בכיף. ה-CBD, כן. הפער על ה-CBD. אבל ה-THC, יאללה. זבל גדול, מעכב. כן, נכון. אז קיצר, אז כן, אז לא הייתי מעשן הרבה. כן. כאילו הייתי מעשן 90% טבק וככה פצפוצה. אוקיי, וויד. אוקיי, זה רגוע, מה? כביכול, זה היה משפיע עליי, אבל כאילו... עשית לי חשק לעשן, זה נשמע, אוקיי, נו, זה קצת פצפוץ. כן, אבל עליי זה משפיע, כי זה התחיל כאילו שאתה יודע, שהיינו כאילו ילדים מתארגנים וזה, עכשיו גרם היה עולה 100 שקל, אז כאילו זה... אז כדי לשמור שמה שקנינו יישאר לזה, אז שמים קצת.
ואז כאילו עם הזמן חברים העלו את הרמה, התחילו לשן נקי פה כמובן. וזה, אני נשארתי באותה רמה, אז כאילו מבחינת הסטלה, זה תמיד היה משפיע עליי, כאילו זה לא ש... שאומרתי, אני מעשן כמויות קטנות, אז זה לא משפיע עליי. אתה מזכיר לי קצת אותי, כי אתה מזכיר לי כזה ילד טוב, שלא איזה אחד שמעשן בכמויות, אבל כאילו תמיד מרגיש רע עם זה, כי אני קצת כזה. אתה מבין מה אני אומר? אני כאילו כן. הרבה הייתי כזה זורם עם חברים ומעשן, ולא עכשיו מעשן בטירוף, אבל תמיד כזה היה לי כזה, זה קול בראש של כאילו, למה לך? כאילו מה, מה אתה עושה פה? למה? כן, זהו, אז לא, אז כאילו פתאום קרה איזה זה שכאילו, עשיתי עם עצמי חישוב, רגע, כמה זמן אני משה? פתאום, 8 שנים? וואו, אמא, כן. מה זה? כן. פתאום אתה קולט שזה פאק, זה תוקע אותך, אתה לא שם לב. נכון. אתה לא שם לב והזמן טס. כן. היה לי הכי דרך אגב, כסטודנט, עמדתי הנדסה. היה לי קורסים, אולי קורס או 2, שנכשלתי בגלל זה. בגלל, אחי, אני אומר לך, חד משמעית, שישנתי יום לפני מבחן, או ביום של... לא, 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 לא ביום של המבחן, אבל יום לפני, אני במקום ללמוד, במקום זה. והיתרון שלי, המזל, שהייתי במודעות ואמרתי, בוא נבן, זה מה שהפיל אותך, ואז היה לי קורס חוזר, ואין מה לעשות, קורס חוזר, אתה עושה מאפס, ועשיתי את זה. אבל אחי, זה כמו שאמרת, מעכב, זה מעכב, כן. אחי. הנה, אז עוד פעם אני צריך לעשות קורס, עוד פעם אני... אז, אז זהו, אז כאילו, ואז כאילו נפלה לי ההבנה שאני רוצה להפסיק, מהרגע שנפלה ההבנה שאני רוצה להפסיק, עד הרגע שהפסקתי, זה גם כאילו איזה שנה, שנתיים כאילו. עד שיום אחד פשוט כאילו, זה פשוט, פשוט הפסקתי, כאילו זה כבר, הייתי מעשן, זה היה עושה לי לא טוב. זה בכלל חייבים לה. וכאילו זה עד שכאילו נשאר קצת. יצא לך, היית באמסטרדם? לא. היינו 3 חבר'ה באמסטרדם, אחד מאיתנו אחי, אני אומר לך כזה... זה כאילו מסוג הטיולים שלא זוכרים אותם. כן, אבל זוכרים, אבל אתה זוכר... אתה חושב שאתה זוכר, פתאום אתה יודע שאתה זוכר 10% מהטיול. בדיוק, בדיוק, אתה זוכר 10% בערך. עכשיו יש לי חבר שהוא... הוא כאילו אחי היה אוכל פרנויות, אנחנו חושבים בקופי שהוא פה, כל טוב, אני אקח, אחי תעשן, אתה לא, אתה יודע, גם אף אחד לא מכריח אותך, אתה לא חייב לעשן, תשמע, בוא אכל שם פרנויות, אחי, וזה, ואז שם אני די הבנתי, שיש אנשים שזה לא בשבילהם, יש איזה, היינו, סתם אני חייב להיות גזען, לא סתם, כי דיברתי מקודם על הומור של עדות, וזה, סתם, אחי, אם אנחנו מדברים על בדיחה של עדות, הנה בדיחות של פעם, היית ילד היה בדיחות של עדות? בטח. אז אני המרוקאי, היה אתיופי, פעם היה נהוג, לא יודע למה אומרים קושי, לא יודע, למה זה היה טוב? למה זה היה טוב? אתיופי וגרוזיני. הגרוזיני אחי, אתיופי איכשהו, אני לא יודע, איכשהו זה הגיוני, הוא היום עם רסטו דרך אגב, רסטפארי אחי, אתה יודע, זורם, גם אני איכשהו, אתה יודע, גם מרוקאים זה מאפריקה. איכשהו כנראה יש בזה משהו, אני לא יודע מה המקור של הקנאביס, לא חקרתי. גם אחי זורם, לא יודע, היה לי סבבה. הגרוזיני אחי, אני אומר לך, איבד את זה אחי. אני אומר לך, מה הולך פה? הם מסתכלים עליי, הם זה, בקופי שופ אחי, אתה יודע, אני תעשן, אל תעשן, הכל בסדר. איבד את זה, ושם הבנו, שם אני הבנתי לפחות, שזה לא טוב לכל אחד, וכל אחד והמינונים שלו, ולדעתי יותר מדי עושים לזה... פרסום, אתה שמת לב, אחי, אני אומר לך, יש לך כרטיסים, במיוחד בתל אביב. כן, כן, זה החליף את הכרטיסים של הזונות, שמת לב? כן, כן. פעם זה היה זונות, עכשיו זה... זהו, מה אני צריך לערב איזה מישהי מסכנה וזה, בוא אני מחור סמים מה... מה זה, אחי? כאילו לא חוקי. זה היופי, כאילו... כי זה, כן, אני לא מבין את זה, אחי. אני כאילו, אני מבין את העניין של הרפואי ואני בעד, אבל... צריך למצוא את האיזון הזה, כי היה לי, נגיד, היה לי איזה אימון, מזמן, אחי, לא זוכר, לפני כמה שנים, אני אוהב לעשות מתח מקבילים, בין היתר, ברחוב יש לך מתח מקבילים, את המתקנים האלה, עושה, תוך כדי המקבילים, מולי, מול הפנים שלי, ככה, דוך, כמה ילדים אחי לזה, שולחן ספסל פיקניק כזה, ילדים, אחי, בני 13-14, מכינים כססה, מה זה חרה הזה? אחי, המוח שלך עוד לא התפתח, מה יש לך? הם טומטם. זה מטורף, זה כן, כי גם בכלילים, סדר שגם כאילו גם קוק פתאום נהיה בקטנה. זה בגלל זה אני שמח, אחי, אני לא יודע למה מה ההשפעות עליי ספציפית,
אני לא, לא, כי אני, אולי כי ראיתי... בחיים לא, זהו. ראית איך מכינים קוק? ראיתי סרט. לא. אז ראיתי סרט יהודי. יש לך חקלאים שהם עובדים בניגוד לחוק, שהם אנשים תמימים, אנשים, באמת, אנשים שדי מנצלים אותם, שהם נטו רוצים לפרנס את המשפחות שלהם, שהם עושים את עלי הקוק האלה, על כל טון, טון של עלי קוקה, זה קילו של קוק. אני על פית. זה פחות, okay. זה עשירית אחוז למי שזה, זה כלום ושום דבר, אחד חלקי אלף על כל טון של עלי קוקה, זה זה, הם כאילו לא יודע, עוברים תהליכים, והם מערבבים שם נפט. לכן אומר לך, תהליכים כימיים, אלוהים ישמור, ואז עוד דוחפים לך את זה. אתה יודע, דרך אגב, היה לי איזה חתונה של חברים, שיש לנו איזה חבר מפוקפק כזה, נראה שהוא סוחר בנשק, אחי, סוחר ב... נראה שהוא איזה... הוא איזה סרסור, אחי, אני לא יודע מה, בן אדם. אמר לי, בוא אח שלי, זה, זה הדיבור שלו, כן? בוא אח שלי, יש לי קצת קוק, אתה רוצה קצת קוק? אני אמרתי לו, אחי, אני לא... פחות בשבילי, וזה... בוא... מהמדרדרים, אתה מכיר את המדרדרים? מה אכפת לך? קצת זה, עשה לך טוב. פה לשם הבנתי שאני ממש עקשן, ואמרתי, לא בשבילי. אבל אני... הסברתי לו גם. אני בא איתך, אחי, בוא, אני בא איתך. הכנסתי איתו לתא שירותים, ראיתי את התהליך, סקרן אותי. סקרן אותי, לא עשיתי, והיה לי מאוד מביך, כבן אדם שלא מבין את העולם הזה. אני לא איזה נרקומן, כאילו, לא יודע, קרא לזה איך שבא לך. לא איזה אחד שעושה קוק. פתאום לצאת מתא שירותים עם עוד גבר, זה היה לי סיטואציה לא נעימה. אבל כאילו רציתי לחוות, כאילו, מה זה, מה זה? ואז היה לי איזה חבר כזה, אחי, אחי, צריך איזה קוק, צריך איזה זה, איזה חבר, לא משנה. אמרתי לו, לא, הוא ישן. דרדרתי אותו. אבל כן, אחי, אני, כאילו מצד שני, אני בעד חופשיות, כל אחד שיעשה מה שבא לו, אבל תבין את המשמעויות. כן, אבל מה זה כל אחד יעשה מה שבא לו? תבין את המשמעויות. לפעמים לאנשים בא לעשות דברים שכאילו... לא. כל אתה לא פוגע באחרים, ואתה מבין מה המשמעות של מה שאתה עושה. זהו, הבעיה שלא מבינים את המשמעות. זה בעיה. ואני כאילו מודה לאל כל יום שלא נגעתי בקוק, אני כבר במצב שאני גם בחיים לא אגע, אני כבר לא במצב שאני כאילו... גם נראה לי שגם אני וגם אתה אין לנו כסף לקוק, למזלנו. לא, אבל כאילו, מזל שכאילו, שהייתי אני עד עכשיו בצורה מסוימת, כי אם היה לי כסף לקוק, אז אוי ואבוי. יש מצב, אתה מבין? כאילו, שמר עליי. כן. כי עכשיו כאילו, הכסף לא ילך לקוק. יפה, זה מעולה. אתה אומר עכשיו אתה יותר בשל, יותר זה. כן. אתה יודע, יש לך את האנשים האלה, אחי, שלא עשו בחיים שלהם סמים, לא שתו אלכוהול ואתה כזה. איך? פשוט כי הוא בחיים לא עשה את זה וטוב לו. אתה מבין מה אני אומר? הוא הבין איך שיהיה לו טוב בלי. אז כאילו... זהו, לא, אבל לפעמים אתה צריך לעשות משהו כדי להבין שהוא לא טוב לך. נכון, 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 נכון. כמו אלכוהול. לחיים. לחיים. לחיים, לא, לחיים. תשמע, אני מרגיש פשוט כשהלפוחית שלי לוחצת עליי. אנחנו לקראת סיום, אחי. הלכתי להפסקה, כאילו באתי לשעתה. לא, הכל טוב. פעם הייתי עושה פרקים מאוד ארוכים, לאחרונה הבנתי שדי, הכל בסדר, הכל בסדר, אחי. מקסימום, אני כשאני נהנה עם אורח, אני מזמין אותו לעוד פרק. מה קרה? אתה יודע, עוד חודש, חודשיים, נזמין, הכל טוב. למה לא? מה יש לך אולי איזה מסר להעביר לחבר בבית, חוץ מזה שלא יעשו סמים בלא ידיעה וכו? מה שבא לך, מה שעולה לך על הראש, אחי, זה לא צריך להיות עכשיו איזה משהו חשוב מדי, זה יכול להיות גם סתם דוגמה, חברים, אם אתם מסכימים שהיא תדחוף לכם את זה מאחורה שם, כאילו, תבואו פתוחים. כן. כן. הנה, זה דוגמה שלי. זה אני, כי אני מטומטם. אתה, לידור, מה יש לך להגיד? אני חושב שבן אדם צריך לקום כל בוקר, להסתכל במראה, אוקיי. ולהגיד, מה אני אוהב או לא אוהב בביבי? ביבי. נכון. אתה יודע מה? נו. אי אפשר לדעת אם הוא מלאך או סטן. מה הקטע שלו? אתה לא יודע אף פעם, הוא טוב או רע. אתה יודע מה התיאוריה שלי? התיאוריה שלי של ביבי זה סתם בובה. לא יודע. סתם, אחי. מתי שהוא יבוא היום והוא ימות? בעזרת השם. לא, כולנו. לא, לא. לא, לא. כולנו.
כן, הגדע... יבוא היום, אתה יודע, אבא שלו מת בגיל 90 ומשהו, רק שתדע. וואו. יש להם גנים טובים. וואו, שוברים, למה לא? אני אגיד לך את האמת, לא, מצחיק אותי, ההורים שלי פשוט ביביסטים. אוקיי. גם קשה לי עם שמאלנים קיצוניים, וגם קשה לי עם ביביסטים. זה אנשים שהוא שמאלנים קיצוניים, לא משנה מה הוא יעשה, לא משנה. אוי, אוי, ביבי עכשיו אמר ככה, אתה יודע, זה רע. וביביסטים לעומת זאת, אוי, תודה ביבי שאמרת את זה, זה כאילו, יש אנשים, אחי, שהם עיוורים. עכשיו גם, למה הוא גאון הבן אדם? שים לב, אחי, אמרתי לך בלי פוליטיקה ואיכשהו עלה ביבי. ברור. אחי, הוא מותג. מותג, אחי, מותג. הוא יודע מה הוא עושה. לא סתם הוא נשאר בה. זה תחילה את השיחה שהוא מותג, אני מנסה כאילו... לחבר איזה בדיחה, כאילו, שהוא... של מותגים. כן, שאתה מכיר את זה שאפל עובד טוב רק עם אפל, כאילו, אז כאילו, בסוף הוא נשאר לבד, אתה מבין? לא, זה נכון, ככה הוא עם הליכוד, ואז הוא... זה נכון, אבל יש פה איזה כיוון, יש פה כיוון, אחי. יש פה משהו. זה תובנה. כן. שמתפתחת לה. אתה מבין מה יפה בחיים? שהכל זה תובנות, אחי. אנחנו כקומיקאים מבינים איזה משהו בינינו לבין עצמנו. אתה אומר, יש פה משהו. אז אתה אומר, ננסה להגיש את זה להמונים. איזה צדיקים אנחנו. איזה חמודים אנחנו, אין באמת. אבל זה באמת זה, זה באמת כאילו, לפעמים יש לך איזה גרעין של משהו שאתה יודע, אני רוצה להעביר את זה הלאה רגע. נכון. צריך למצוא את ה... לא יודע. לבנות לו פרי סביב הגרעין. נכון, זה ממש ככה. התלהבתי רגע מהמטאפורה. לא, זה היה עמוק. שים לב. מה אהבתי בך אחי? שבפרק הזה ספציפית, זה לא רק בך, שרוב הפרק לא היינו צריכים להשתמש בצליל הבא. לפעמים אני נופל לזה, לפעמים האורחים נופלים לזה, וזה בסדר, אנחנו לא שיפוטים. לגמרי. זה קורה. סתם דוגמה, אבא שלי לא אוהב שאמא שלי קונה יותר מדי. לא, אני אפילו לא אלחץ על זה. לא, לא, זה יותר מדי נדוש. זה אפילו לא זה. לידור, אני ממש נהנתי. יש לך איזה משהו ככה לומר לחבר'ה בבית לסיום? כל דבר. הלאה, קודם כל, אחי, מאוד נהניתי. לא יודע כמה זמן אנחנו מקליטים, אבל כאילו... פלוס מינוס. שעה 40, וואו. לא מרגיש. אבל כאילו, סבא ברצח. מרגיש לי רק בשלפוחית, אחי, אם לא היא. שתיתי הרבה. זה כאילו... במקום הזה, אם אתה מזכיר אולפן, אז כאילו יש לך את הבן אדם שצריך לבוא לזה, אז יש של פוחית, אה, לא, פודקאסט הבא. זהו. מה, נעשה קידום? כאילו, להופעת עניינים? סתם, בעזרת השם, ב-26 לפברואר, בציוני אמריקה. אהבתי מאוד. אני בא. אני בא, אני לא צוחק. איזה כיף. תקשיב, אני צריך לנקול את הרטיס, אני לא צוחק. קופץ קצת מעל הפופיק לזה, אבל זה... אני איתך. אתה יודע איך לשווק וזה, אם צריך... לאט לאט, תוך כדי רגע, רק נזכיר שזה לא אני לבד כמובן. מי? פלג חיבה, דדי גל ושני סגב מנשרי. אוקיי, שני סגב אני לא מכיר, מעניין אותי, אולי אני אזמין אותה לפודקאסט. יכול להיות, אני גם עוד לא כל כך... היה לי הופעה עם דדי, היה מאוד כיף, שתדע לך. כן. במקרה הוא היה אמור להופיע לחיילים, הפלאפון שלו מת... באמת, לא יודע מה קרה, ואיכשהו הם פנו אליי, תשמע, איזה דדי היה אמור להגיע, הוא לא עונה, הוא לא זה. בסוף הוא הגיע, כי הוא מקצוען, ואני הגעתי ועשינו חצי חצי. והיה ממש כיף. אז כן, אז עוד לא, כאילו, רק סגרנו את הזה, עוד לא יצא לנו זה, עוד לא הכרתי אותו אישית. זהו, אני מאוד מתרגש, בציוני אמריקה, כאילו, הופעה 400 איש. אני מאוד מאמין בך, בן בראש. 400 איש? כן. אהלן, עוד פעם, איפה בציוני אמריקה? בציוני אמריקה. God damn. זה קצת קפיצה מעל הפרופיק, אבל... איך, כמה זמן אתה אמור לתת בערך? 20-25 דקות. אבל אחי, מזה לומדים הכי טוב, הכל בסדר. כן, לא, זה אין לי בעיה, לחץ הכי גדול זה למלא את ה... להביא קהל. זה האתגר. זה לא פשוט, 400 איש זה... זה האתגר. חברים, תבואו לידור, תבואו אליו. דדי, גם אני מאוד אוהב את השאר, אני פחות, אני לא יודע, אני לא יודע מה להגיד, כאילו, אני אומר מה שאני יודע. אני שמח לשמוע על זה, אחי. אני מאמין שאני אבוא. אני אבוא, אחי. הלוואי. אבוא, למה לא? תודה רבה לחבר בבית שהקשיבו. תודה רבה לך.
תודה רבה למיצי. תודה לך. זה השם שלה, מיצי? מיצי, זה השם. איזה גנרי. כן, כן. לי קראו בן. איך אני, אתה מבין? איך אני אקרא לגבר? בדיוק. בן, כן, אני בן. היית צריך לקרוא לה נקבה. זה כאילו... לא, לקרוא לה, יש לי איזה פנט, לקרוא לה חתולה. זה כאילו... אגב, אחרי אחת הבדיחות שאני הכי אוהב שלך, זה שאתה כאילו, יצחק זה בשביל הקהל. כן, שזה הכי כאילו דלוח, אבל זה עובד. ואז אתה מוסיף אותו כאילו בפעם שאתה בא למוכר, ככה אני חי ביום יום, אני מת על זה. כן, אני אוהב את זה. כי אתה יודע שזה היה בדיחה, שישבה לי בראש הרבה מאוד זמן, ולא היה לי את האומץ להגיש אותה. כן, אלה הבדיחות הכי כיפי. אמרתי לעצמי, בן, זה, איך אתה תספר, למה שתגיד את זה, מן אני אומר, זה כאילו too much, זה on the nose, זה on the nose, ווואלה אחי, אתה יודע, לפעמים אתה אומר, הקהל אוהב אחי, מה אתה יכול להגיד, כי אין, זה העניין. חבר'ה בבית, תודה שהקשבתם, תבואו להופעה של לידורים, יש לך איזה קישור לכרטיסים וכאלה, אני אפרסם, כן, בימים הקרובים יצא, בימים הקרובים יצא. אז תודה רבה. תודה לך, וואנה, נהניתי מאוד, היה כיף אחי. אז מין אפילו לא פרק בלי נדר, למה לא? תענוג. אז יאללה חברים, ניפגש בפרק הבא. יאללה ביי. יאללה ביי.